ערב טוב נשים יקרות, ערב טוב, ערב טוב. בעזרת השם קודם כל נתחיל בזה שהגיע משיח, צאתנו דורם אמן, אמן, אליהו הנביא זכור לטוב, נבקש מהמבשר אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלדי במרבנו משיח בן דוד, אמן, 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 שיבנה בית המקדש, אמן, במירה בימינו, אמן, אמן, אמן. אני קודם כל גאה בכם שהגעת, אני יודעת שיש שלג וזה מאוד קשה היום להגיע. אני יודעת שאני נכנסתי, איך אני פה נתקעתי עם האוטו? מה אני נכנסתי? אני אומרת, אלה מברוקלין מלא, אבל באמת אלה מברוקלין. זה באמת, זה יישר כוח. כל פסיעה ופסיעה זה מצווה. כל נסיעה, כל מייל שלחתם זה מצווה. נשים יקרות, היום אנחנו נעבור על הסיפורים של יוסף. אנחנו נעבור על פרשת מקץ ופרשת ויגש. ואנחנו נתחיל, קודם כל רציתי לומר משהו. בפרשת מקץ, היא מתחילה פרשה, כתוב כך, ויהי מקץ שנתיים ימים. ושואל המדרש, מתי שנים הם ימים ומתי ימים הם שנים? כי זה מאוד מוזר, שנתיים ימים. מאוד מוזר. אני רוצה להתחיל בזה, ואז אנחנו ניכנס לתוך יוסף. ואומר, מספר המדרש דבר מאוד יפה, על רבי מאיר מפרישמן, כתוב עליו שהוא סיפר יום אחד, החסידים ישבו מסביב לשולחן שלו. והוא היה יושב ומספר, ואומר לחסידים שלו, אתם יודעים, יום אחד אבי התרכז, ואתם יודעים שיש צדיקים שיכלו לצאת מתוך הגוף שלהם, כן. שמה יוצאת ועולה למעלה. כן. והגיע לעולם האמת. שם רואה זקן בן 80 וצעיר בן 20 מגיעים לבית דין של מעלה. בית דין של מעלה, הדיינים יושבים שם ואומרים להם, לזקן קוראים לו צעיר ולצעיר קוראים זקן. עומד שם אביו ואומר, רגע, אני בעולם האמת. איך זה יכול להיות? הוא פונה לדיינים ואומר להם, דיינים, איך זה יכול להיות שאתם אומרים, אתם לא רואים, זה זקן בן 80 וזה צעיר בן 20, הוא נראה כבן 20, איך אתם אמרתם לקוראים לזה זקן ולזה, לזה צעיר ולזה זקן? מצוות שלו. אמרו לו, תדע לך, אמרו לו, זה הצעיר הזה בן ה-20, כל התורה והמצוות והמעשים הטובים שעשה ב-20 שנה שהוא חי בהם, הוא נחשב כבן 80. אבל זה הזקן, שהוא בן 80, כל מה שהוא עשה, בקושי מגיע ל-20 שנה. כל מה שהוא אסף לעצמו בהם, הרי עם מה אנחנו עולים לעולם הבא? הלבוש של הנשמה בעולם הבא זה לא לבוש גשמי, זה רק של מצוות ומעשים טובים. התורה והמצוות שעשינו בעולם הזה, כן. עם זה אנחנו מתלבשים, כן. לעולם הבא. ותדעו לכם, חשבים את המצאות העבירות, זה הקליפות שנמצאות, כן. על הנשמה. למה הולכים לגיהנום? צריך להתמרק מהקליפות, להוריד את הקליפות מהנשמה. כן. זה כמו יעלום שצריך לשפשף אותו ולהכין אותו, תיאורים יחשבים, ועובדים קשה בשביל למרק אותו ולהכין אותו שיהיה... עוד שנה. על מנת שהוא באמת יהיה, כל הזוהר שלו יצא החוצה. ככה זאת, ככה הנשמה. אז מספרים את זה. חיבות הקבר יש. בשלבים, יש הרבה דברים, אבל זה על מנת להוריד את הקליפות מעל הנשמה. כתוב על זה במשלי, כתוב כך, יראת השם תוסיף חיים. בספר משלי כתוב, יראת השם תוסיף חיים, תוסיף ימים. תוסיף סליחה ימים, אני כבר קורא לזה שם. כתוב, ושנות חיים תקוצר עונה. תשימו לב, נשים יקרות. מספרים במסכת ברכות בירושלמי, כתוב כך, יגע רבי בון ב-28 שנים, מה שלא יגע תלמיד ותיק ב-100 שנה. תשימו לב מה אומר על זה שלמה המלך, החכם מאדם. יראת השם תוסיף ימים. מי שאדם שיש לו זוכה ליראת שמיים בעולם הזה, שמכיר בקדוש ברוך הוא, שיודע שהוא זה שמושך בחוטים, והוא לא חס וחלילה עבד לעבד, הוא לא מפחד מבני אדם אלא רק מריבונו של עולם. מי שזוכר שריבונו של עולם הוא זה שיצר את העולם והוא זה שמושך בחוטים, הקדוש ברוך הוא מוסיף לו ימים, שזה בעצם שנים. ולעומת זאת, ושנות חיים תקוצרנה. זה שבוטח כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה שבוטח בעצמו וצובר לעצמו רכוש ודואג לעצמו ואומר, מה אני עבדתי קשה? אחרים שעבדו גם הם קשה. בזכותי כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה שלא זוכר שריבונו של עולם מנהיג את העולם, ושנות חיים תקוצר, נאמר זה שלמה המלך. אצלו השנתיים הם ימים, אבל אצל האדם שירא שמיים הימים הם שנתיים. לכן תתחיל כאן, ויהי מקץ, כתוב כך, שנתיים ימים. אני רוצה להמשיך ולומר לכם,
תדעו לכם, כל מקום שכתוב ויהי זה לשון צער, לשון צרה, יודעים שמשהו לא טוב קורה. אז אני רוצה לומר לכם, אנחנו רואים פה שהקדוש ברוך הוא מקים, מוציא, כתוב מוציא, מה זה מוציא? וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור. אתם רואים ש... אתם רואים שיוסף כשהגיע אז ישועת השם כהרף עין. 12 שנים היה יוסף בכלא. בבור הוא היה, בכלא. תדעו לכם, ובשנייה כשהקדוש ברוך הוא אמר זאת השעה והזמן, ויריצו מן הבור. כבר הריצו אותו. אחת שתיים רחצו אותו, הלבישו אותו והעבירו אותו למלך, הביאו אותו למלך. תתארו לכם מה זה כשהקדוש ברוך הוא ישועתו היא כהרף עין. זאת אומרת שגם כשאדם עובר יסורים, אני רוצה לומר לכם, אומר על זה הבעל שם טוב, האדם עובר יסורים בעולם הזה ועובר סבל, ושואלים למה יש סבל בעולם הזה, אפילו אדם וחווה עברו סבל. הרי קין קם והרג את הבל, לא היה להם סבל שאיבדו בן? בטח שהיה להם סבל. אז אומר על זה הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, ששואלים למה יש סבל בעולם, דת ישראל אומרת, אמונת ישראל אומרת, שככה צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא יודע למה. משאירים את זה בידיים של הקדוש ברוך הוא. יש כל כך הרבה סיבות לצער. ולכל דבר יש סיבה. לכל דבר יש סיבה. ואנחנו לא יודעים מה הסיבה. אנחנו בני אדם, בני תמותה, אנחנו לא יודעים מה הסיבה. אנחנו תמיד אומרים לכל דבר, אנחנו משאירים את זה בידיים. למה? כי אנחנו לא יודעים. אחד זה יכול להיות יסורים, שניים זה יכול להיות יסורים של הדור. אף אחד לא יודע בדיוק למה. יכול להיות שאדם מגיע, אני אתן לכם דוגמה, הגיע לתיקון. אני אתן לכם דוגמה, מספרים על הבעל שם טוב, סיפור מאוד ידוע, זכותו תגן עלינו. הייתה מגיעה אליו ישב, והייתה בוכה אצלו כל הזמן, ומבקשת ממנו שיברך אותה, שיהיה לה ילדים. לא היה לה עזרה בני קיימה, וביקשה בכל לשון, והייתה חוזרת ומבקשת. הבעל שם טוב לא נתן, והבעל שם טוב לא ברך אותה. בסופו של דבר ברך אותה. אחרי שברך אותה נולד לה בן. הבן היה בן שנתיים שלא נדע בצרות, ומת אחרי שנתיים. חזרה לבעל שם טוב, והיא כולה בוכה, היא אומרת לו, מה זה, תראה איזה צער ואיזה סבל, כבר ברכת אותי ונולד לי בן. אז עכשיו מה? הוא לא רצה, אבל למה הוא לא רצה? אני רוצה להראות לכם. אומר לה הבעל שם, מספר לה סיפור, אומר לה, תקשיבי, באיזושהי ממלכה למלך נולד בן, היה לו בן, והבן הזה רצה לדעת מהי דת האמת, מה האמת בעולם הזה? תניחו רק את ה... ומהי האמת בעולם הזה? וכשהוא רצה לדעת מה האמת, התחיל לחפש, והתחיל לחפש בכל הדתות, עד שהגיע לדת היהודית. וכשהגיע ליהודים, התחיל ללמוד, ופתאום גילה שבאמת הדת האמיתית, שהיא האמת, מלשון אמת, זו דת, הדת של עם ישראל, היהדות. והחליט להתגייר, לא רק שהתגייר, עזב את המלוכה, כבר לא יכול להיות בן מלך יותר, עזב את המלוכה וחי כל החיים שלו כיהודי פשוט. וואו. כל החיים שלו. כשנפטר ועזב את העולם, הגיע למעלה. בית דין של המעלה אמר, מגיע לו גן עדן, אבל בטופ שבטופ הוא מגיע לו להיות עם צדיקים גמורים בגן עדן. ממש, אבל הבעיה היחידה הייתה שהוא היה צריך לנוק חלב של אם יהודיה. והוא אומר לבעל שם טוב, והוא חזר, והוא חזר בבן שלה. והיה צריך שנתיים להיוולד להם יהודיה, לנוק את החלב שלה ולחזור, סיים את התיקון שלו. תתארו לכם מה זה, זאת אומרת שאנחנו לא רואים, אנחנו מוגבלים בראייה שלנו, אנחנו לא רואים את כל התמונה, אנחנו רואים רק חלק קטן מהפאזל. אוקיי, הוא בא לעשות תיקון, אבל למה סבל כזה לאישה הזאת? מגלגלים זכות על ידי זכאי, זה הזכות שלה, היא קיבלה זכות לקבל את הצדיק הזה. איזה זכות, הבעיה שאנחנו לא רואים ולא מבינים, השכל שלנו הוא לא מגיע לכאלה, כי הקדוש ברוך הוא רואה מתחילת העולם ועד סוף העולם, ואנחנו לא, אז לנו קשה להבין. נכון, לכן אנחנו תמיד צריכים להגיד ברוך דיין האמת. אנחנו יודעים, תדעו לכם, בדיוק, השם נתן השם לקח, תדעו לכם בעולם הזה, על הרע אנחנו מברכים, ברוך דיין האמת. ועל הטוב אנחנו אומרים הטוב המיטיב, אבל בעולם הבא אנחנו נראה שהכל היה לטובה, והכל הוא הטוב המיטיב. כי הכל היה רק לטובתנו, אנחנו פשוט לא רואים את זה. פשוט לנו קשה לראות. אנחנו נצטרך לראות את הכל, בזמן המשיח גם הכל ישתנה, אנחנו בעזרת השם. תגיד, אני עם בן דוד, אני יכולה לעלות על איזה חמור ולבוא? חמור מלשון החומר. אני רוצה, אתם יודעים, תדעו לכם שהחפץ חיים, איך הוא חיכה למשיח? מספרים על החפץ חיים שלכל מקום שהיה הולך, היה לוקח איתו מזוודה. היה לו תיק שהיה הולך, זכותו תגן עלינו. והחסידים היו כל הזמן רוצים לשאול אותו, מה יש לו בתיק?
ותיק, אבל מפאת כבודו לא שאלו. וכשהלך לו למוח חפץ חיים, הלכו ופתחו את התיק, ואתם יודעים מה ראו בתיק? את אותה אדרת של שבת, אדרת חדשה, בגדים של שבת חדשה. הוא היה מוכן כל הזמן עם התיק, לכל מקום שהוא הולך, כי הוא לא ידע מתי יגיע המשיח. אבל בכדי שהוא יהיה מוכן, כשהוא מגיע ויתלבש ויקבל את המשיח, היה לוקח איתו את הבגדים בכל מקום שהוא הולך. תארו לכם מה זה. אנחנו פותחים במשיח ואנחנו נסיים. כי פרשת ויגש, אנחנו רואים שניים גדולים. אנחנו ניכנס, אנחנו נגיע לפרשת ויגש, אז אנחנו נראה ששם בפרשת ויגש שניים ענקים, הוא כתב את הספרים של לשון הרע, שניים ענקים עומדים שם, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, כי משיח בן יוסף יצא מיוסף ומשיח בן דוד יצא משבט יהודה. אז אנחנו נראה שני ענקים עומדים שם, שור ואריה מתנגחים. בדרך כלל שור מפחד מאריה, בטבע אתם תראו שור מפחד, שור זה משיח בן יוסף, זה הסמל שלו, ומשיח בן דוד זה אריה. תראו שניים מתנגחים. אנחנו נדבר על זה שנגיע לפרשת ויגש, אז אנחנו נחזור בחזרה למשיח בעזרת השם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תסתכלו מה עשה הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה הוא עשה עם יוסף. אמר כך, הפה שלא רצה לנשק, שלא נתן נשיקה לאשתו של פוטיפרה. כתוב, ועל פיך יישק דבר, אמר פרעה. תראו, מידה כנגד מידה. והצוואר שלא רצה להתקרב אליה, כתוב, ילביש, ילבש רביד הזהב, יהיה לו רביד זהב מסביב לצוואר. והגוף שלא הסכים להתקרב אליה, כתוב, וילבש אותו בגדי שיש. זה לא סתם. אומרים, בגדי פשתן, בגדי מלכות. למה? ובגדים לבנים, בכדי שרצה, פרעה רצה לשמור עליו, מעין רעה, להגן עליו, מעין רעה ומהכישופים של החרטומים שהיו לו במצרים. למה? כי כולם קינו בו. זה עבד עברי, אבל קינו בו, כי הוא שם אותו משנה למלך. קינו בו מאוד. הוא היה כמו מלך. הוא רצה לומר... אחרי שכל... אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תשימו לב. תראו, אתם מאוד מפליא, עם מי חיתן אותו פרעה? עם אסנת הבת של מי? אימץ אותה פוטיפרה. מי הכניס את יוסף לכלא? פוטיפרה. זה נראה לכם הגיוני? מכל האנשים הפך להיות חמות. שימו לב איך שזה נראה מוזר. ואיך הוא פגש את אסנת? איך הוא ידע שאת אסנת הוא רצה, עם איתה הוא רצה להתחתן? מספר, אבל איך הוא ידע? מספר המדרש ככה, תראו כמה זה יושב. כשעשה אותו משנה למלך, הרי הוציא אותו והביא אותם סוסים וחיילים, שכולם יכריזו בכל המדינה שעל פיו יישק דבר. שידעו, נתן לו את החותמת, הוא נתן את החותמת, נתן לו את הבת, שכולם ידעו שהוא עכשיו משנה למלך. והוא עבר ברחובות, ואנשים היו מתעלפות כשהיו רואות יוסף, כי הוא כל כך יפה תואר היה. זה יפה תואר. זה שכנינו לקח בקו אחד מכל העולם. לקח, תתארו לכם כמה היה יפה, יישר כוח. עכשיו כשהוא עבר, היו זורקות עליו אנשים את התכשיטים שלהם. אז תדעו לכם שאסנת דינה, כשבעל אותה שכם בן חמור, בעל אותה, נולדה לבת שקראו לו אסנת. למה קרא לה אסנת? כי יעקב אבינו לקח אותה ושלח אותה מהבית שלו, כי השבטים רצו להרוג אותה. בגלל מה שקרה, שלא יהיה קטם לשם של יעקב. אז הוא שלח אותה מהבית והיא נחה תחת הסנה, עץ הסנה. ולכן קרא לה אסנת. אבל את רלקן מספרים שהמלאך גבריאל, חלק אומרים המלאך גבריאל, חלק אומרים המלאך מיכאל, לקחו אותה לבית של פרעה, שם נתנו אותה לפוטיפר כי לא היה לו ילדים, והוא אימץ אותה, הייתה ילדה יפה, אימץ אותה כשלו. עכשיו יעקב אבינו, כשהוא שלח אותה, הוא רצה לדאוג לה, אז הוא לקח טס של זהב, ועל זה הוא כתב שכל מי שיסענה, מי שיסענה, יהיה זרעו מבני יעקב, זרע יעקב. שלכאורה הוא חטא. מי הוא הביא אותה מביאה סתם, לא נשואים לו כלום, הפכה להיות אשתו של יוסף. אני רוצה של יעקב הייתה, בת של דינה יש. לא, אז אני אתן לך, אז הנה אני אסביר, על זה יש שאלה מאוד גדולה. מהדודה, זו מהדודה, בת הדודה. אני רוצה לומר לכם, קודם כל, שאלה מאוד טובה, כי השאלה הזאת חוזרת על עצמה. היא חוזרת על עצמה ברות המואביה, היא חוזרת על עצמה ביעקב עם שתי אחיות. שהגיעו, הרי זה אסור על פי תורה, והקימו את כל התורה. היא חוזרת על עצמה, היא חוזרת על עצמה עם יהודה ותמר כלתו, יצא ממנו פרץ, משם מגיע משיח בן דוד. אז היא חוזרת על עצמה בכמה, תראי בכל המקומות. אני נותן לך תשובה מאוד קצרה עכשיו, כי אחרת אם אני אכנס לזה, אז זה מאוד עמוק, אבל אומר אריזל, כתוב בפירוש, והבעל שם טוב אומר את זה, וזה נאמר כך,
שכל מקום שיש נשמה שהיא מאוד גבוהה, רק נשמות מאוד גבוהות, בכדי שהם ירדו למטה יש הרבה מקטרגים. למה? כי המקטרגים רוצים את הנשמות האלה לאכול מהם. זה החיות שלהם, הקדושה. הם לא נותנים לנוק מהם, לא נותנים לנשמות האלה לרדת למטה, הם מקטרגים בכל כוח עליהם. כמו שלא נדע מצרות, כשהגיע, בעזרת השם הגיע משיח צנו במרמנו, מה אתם חושבים שהקטרוג לא יהיה גדול? ועוד איך יהיה גדול מלמעלה? כי ברגע שמגיע משיח צדקנו ושחט ליצר הרע, נגמרו הקליפות. אני עוד מעט אתן לכם, יש לי פה את הגמרא במסכת שבת, אבל אני רוצה לומר לכם, פסח, הגדה של הגדה. אז אני אבל אתן לכם פה איך זה, זה באמת הכל קשור אחד לשני. אני רק אתן לך, לכן מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוריד את הנשמות התאורות האלה בתוך קליפה, בתוך מקום של חטא. ואז נדמה לה, ואז אומרות עצמם בקליפות, לא מקטרגים, בלאו הכי הם נמצאים בתוך מקום של חטא, אז הם יתקלקלו, יתכסו, הנשמה תתכסה בקליפות ויחזרו אלינו עוד הפעם. אתם מבינים? אבל הקדוש ברוך הוא בכוונה מוריד אותם בכאלה מקומות. זה מיועד מלכתחילה שהם ירדו. תסתכלי על רבקה, רבקה בת בתואל, רשע גמור. תסתכלי על שרה, תסתכל על כולם. לא, אבל זה לא בתור חטא, אבל לא משנה. בתוך מקום תמה, את תראי נשמות קדושות. על מנת שלא יקטרגו עליהם. ואז מגיעה השעה והזמן, והקדוש ברוך הוא מוציא אותם מתוך המקומות התמיים האלה, כמו אברהם בן תרח. פשוט מוציא אותם מתוך המקומות התמיים האלה, ומנקה וממרק אותם, והם עושים את השליחות שלהם. ככה היה עם דוד המלך, אני לא אתן את זה בפעם אחרת, כי דוד המלך הקנית את, הקנית את כל שבטי ישראל, כי כשאמרו שהרי לא יבוא עמוני ומואבי בקהל ישראל וכתרגו עליו, אנחנו נדבר על זה אבל לא עכשיו, כתרגו עליו, אז הוא אמר להם, אבל מה אתם תזכרו מאיפה אתם באתם? משתי החיות באתם. נכון. וכולכם צדיקים. אז אל תשפטו אותי, אבל זה יותר עמוק מזה, נתת לכם רק נגיעה שתבינו על מה מדובר. ולוט ושתי בנותיו, כל זה לכאורה זה נכון, זה נראה כאילו מחטא, אבל זה מכוון מלמעלה. על פיו יישק דבר, על פיו של הקדוש ברוך הוא. אני חושבת שאז לא היו עוד הלכות. אפילו שלא היו, אבל התורה הייתה קיימת, התורה הייתה... אבל התורה הייתה, וכל אבותינו קיימו את התורה מלכתחילה עוד לפני שנים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה, הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. לא קיבלנו עדיין בגשמיות פה בעולם הזה, אבל אבותינו כן ידעו על התורה. לפני שבהר סיני? כן. לפני, בטח. התורה, האותיות, כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אותיות א' ב' נבראו לפני כל דבר. מהם נוצרו, כל התורה נכתבה, והקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. אז התורה הקדימה את בריאת העולם. אנשים לא ידעו את המצוות. אבותינו כן ידעו, הם ידעו כל מה שכתוב פה בתורה, וקיימו את התורה עוד לפני שהם קיבלו אותה. הם היו נביאים, הם היו מדברים בקרה. זה לא ברמה שלנו. אני רוצה לומר לכם, שפשוט מה שאנחנו רואים את זה בגשמיות שלנו, בגלל זה קשה לנו לקבל את זה. אבל זה לא היה אותו דבר. זה לא כמו הימים שלנו, שהכל מלא טכנולוגיה בגשמיות של היום. זה לא אותו דבר. אז אנחנו מלבישים את הכר. בדיוק. אפילו הרשעים ידעו את הכוונות של הקדוש. עד כדי כך. הכל היה גלוי, זה לא כמו היום, היום יש הסתר פנים. אז נשים, אני רוצה להמשיך, נשים יקרות, אנחנו רואים שיוסף עלה לגדולה, ואנחנו רואים שהוא קיבל את אסנת וניסה לדרך. אגב, תדעו לכם, כל השבטים נולדו עם תאומות, מלבד יוסף ומלבד דינה. דינה לא היה לה תאום ויוסף לא הייתה לו תאומה, ואסנת הייתה הבת של דינה, הייתה הבת זוג של יוסף. עכשיו אני רוצה לומר לכם, הרי אתם יודעים שהוא היה עבד וגם היה אסור, יוסף, וגם היה עברי, שזה תועבת מצרים, הכל ביחד. Okay. אז רצה פרעה, רצה לבדוק אותו. בכדי להגיע לפרעה, בכדי להגיע אליו, היו, מספר המדרש, 70 מדרגות. למה? כי מי שהיה צריך להגיע לפרעה, מישהו שהיה גדול ורם מעלה, היה צריך לדעת 70 שפות. עכשיו, אם אדם ידע רק 3 שפות, היה עולה על 3 מדרגות. מספר השפות כך היה עולה. מספר המדרש דבר מאוד יפה. ישב המלאך גבריאל ללמד את יוסף, היו צריכים להכין אותו מהר, והריצו מן הבור, היה צריך להיות מוכן לקבל את פרעה ולדעת ולהגיד את הכל. אז הכינו אותו, אז ישב המלאך גבריאל ללמד את יוסף שפות, ומספר המדרש שלימד ולימד, ויוסף לא קולט. ומלמד, לא קולט, מה עשה? ככה הקדוש ברוך הוא, תסתכלו, ואמר ככה, הוסיף מהמלכות שלי ליוסף, מלכות זה ההי האחרונה של י' קי ו' קי, וקרא לו יהוסף. יהוסף.
ובהי הזאת, כשהוסיפו את ההי, כן, של שם השם, מיד קראת כל השבעים השפות. מספרים שיוסף התחיל לעלות במדרגות, מדרגה אחת בשפה, כל מדרגה שפה, הגיע עד למעלה 70 שפות הוא יודע. כשהגיע לפרו, דיבר איתו בשפת הקודש, פרו לא הבין אותו. מספר המדרש, פרו לא הבין אותו, הוא לא ידע את שפת הקודש. ולא ידע מה לעשות פרו, כי אוי ואבוי הם ידעו, כי הרי הוא שם את עצמו כאילו הוא אל, שהוא הקים את היאור, הוא הקים את כל העולם. שם את עצמו אל, איך יכול להיות שהוא לא ידע את שפת הקודש? השביע את יוסף שלא יגלה לאף אחד שהוא לא ידע את שפת הקודש. תתארו לכם. עכשיו השאלה שלי חוזרת בחזרה, מדוע הסיעו אותו על בת פוטיפר? תראו כמה היו חכמים אז. אמר לעצמו, מי היחיד שיכול להתנגד ליוסף? מי שיכול להוציא עליו דיברה, שיכול לדבר עליו, שיכול לגרום לתסיסה? רק אחותו במשפחה. רק פוטיפר. למה? כי אשתו טענה שהוא בא אליה. רק הוא יכול, והוא זרק אותו לכלא. אבל אם הוא יהיה החתן שלו, אז הוא סתום את הפה. בדיוק, סתם את הפה, הוא לא יכול לקצת את הפיו. נגמר, הוא נשוי לבת שלו. ואז תראו כמה זה יפה. זה היה חכמים. מתי בן את אסנת אליו. זרקה לו, כשהיו בחוץ, פרוך הבן אותה, אבל יוסף רצה אותה. מספר המדרג, שהוא היה הולך בחוץ, ומכריזים עליו שהוא משנה למלך, אמרת להם, כולם זרקו, כל אנשים זרקו את הזהב עליו. כל התכשיטים שהיו להם עליו. אבל היא זרקה את הטס זהב של הנגש שכתוב שמי שינסה לה יהיה מזרע, הצאצאים שלו מזרע יעקב. ככה הוא ידע שהיא מזרע יעקב, זאת אסנת. תתארו לכם מה זה. אנחנו ממשיכים ואנחנו רואים, היא הבת של שכם בן חמור, לא של דינה, אבל אמא של הדינה זה יהודיה, אמא של הדינה הבת של יעקב, מרגע שהיא בת יעקב, דינה נולדה ללאה, נכון? אני רוצה לומר לכם, דינה נולדה ללאה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שהיהדות נקבעת על פי האם. נכון. היא בת יעקב, גם הצאצאים שלהם בני יעקב. מיעקב ילו ידו שלה, אבל מיהודי יצא ישמעאל. לא משנה, זה אבא, אבל אימא הייתה גויה. אבל זה סבא וסבא. לא משנה, עדה זה. רק מאימא. מאימא. רק מאימא. זה הולך על פי היהדות, תראו בכל השיית הרדתות. לא, מהאימא. כן. לכל הדתות האחרות זה על פי האב. אבא, בדיוק. ורק אצל היהודים. זה אבא. כן, רק היהודים זה על פי האימא. אם יש לו גויה. אתם יודעים מה התפקיד של הסנדק אצל הגויים? אני אכנס לזה עוד מעט, אני רוצה להמשיך, עוד לא נספיק להגיע. אני רוצה לומר לך, אנשים יקרות, אז אומר להם יעקב, ויאמר, הנה שמעתי כי יש שבר במצרים, רדו שמה ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות. עכשיו תשימו לב, אני רוצה לומר לכם, רק שלוש ארצות היו בהם רעב. ודרך אגב אומרים שבכנען לא היה רעב, אבל בגלל שאצל הישמעאלים היה רעב, הוא לא רצה שהעין שלהם תהיה לבנים שלו, אמר להם תרדו תנהגו כמו כולם, תרדו ותשברו את הרעב שם ותשימו לה, כתוב רדו שמה. למה הוא אמר רדו שמה? למה הוא אמר לכו? למה הוא אמר רדו? תשימו לב נשים יקרות, למה הוא לא? כי כל מי שעוזב את ארץ ישראל יורד מארץ ישראל. זה לא עלייה, כשעולים לארץ ישראל, עולים לארץ, עולים, כוונה מבחינה רוחנית, ירידה רוחנית ועלייה רוחנית, כי אוויר ארץ ישראל מחכים, מי שדורך על אדמת ארץ ישראל הוא מחכים, מקבל תוספת של חוכמה בארץ ישראל, וכשיורדים מארץ ישראל זה ירידה בחוכמה, זה ירידה, אין כזה, תדעו לכם שההבנה שלנו בתורה היא הרבה יותר גדולה בארץ ישראל, כי מעיינות השפע יש שם, זה ישירות תחת כיסא הכבוד. יש לך מקומית, יש לך מקומית. בארץ זה לא דין ולא דיין, דווקא כשהם ירדו הם נכנסים יותר בדעת. זה שנצמדים יותר כן, אבל תדעי לך, זה פשוט משמיים היו צריכים לעזוב, כי צריך לקבץ את הניצוצות שנמצאים בחוץ לארץ. אנחנו בגלות הזאת, אז זה עונש הגלות. ככה הקדוש ברוך הוא רצה שלא נהיה עכשיו בארץ ישראל. והוא יש עוד הסיבות שלו, הוא יודע למה. אבל שתדעי לך שמי שעדיף בארץ ישראל, בעיר שכולה כוכבים, ככה אומרת הגמרא, מאשר בחוץ לארץ, בעיר שכולה ישראל. עד כדי כך. עד כדי כך. ואין אדם שאין לו שעה וזמן. צריך פשוט השעה ואת הזמן והמקום לעורר אדם לחזור לקדוש ברוך הוא. נכון. לפעמים אפילו מילה של גוי מחזירה בן אדם לקדוש ברוך הוא. צריך פשוט הערה, באלף. צריך מישהו שמאיר לך את הנשמה ומאיר אותך, אתה פשוט פותח את העיניים ואתה רואה את האמת. אבל תראו מה אמר יעקב, זה לא סתם לא לכו אלא רדו.
רדו מאחר ותסתכלו, ריש זה 200, דלת זה 4 ויוד זה 6, ביחד כמה זה 200 ו... אתם עתידים להיות עבדים בארץ מצרים 210, כמניין רדו 210 שנים. מי עומד להציל אתכם? משה. תראו כמה זה יפה, תראו איזה רמזים יש כאן, הוא אומר להם תרדו, ואז הוא אומר להם ככה משם ונחיה ולא נמות, אנחנו נזכה לחיות ולצאת מארץ מצרים, תשימו לב איזה רמזים הוא נותן כאן, יעקב לילדים שלו, תראו כמה זה יפה, ואז הם יורדים למצרים, ומה אומר להם יעקב אבינו, תקשיבו אתם 10 בנים, כל אחד שיכנס דרך שער אחר של מצרים. אל תיכנסו דרך אותו שער, שלא יהיה עין הרע לכם, בלי עין הרע, 10 בנים בריונים, בן פורת יוסף, לא ייכנסו דרך שער אחד. ובאמת, ותראו מה יוסף עושה באותו זמן, יוסף שהוא משנה למלך, הוא דואג שבכל שער יהיה אדם שירשום את הנכנסים. לא סתם ירשום את הנכנסים. מי הם, בני מי הם, וכמה נפשות יש להם במשפחה, כמה הם צריכים להכיל על מנת שבן אדם לא ייקח יותר ממה שמגיע לו ולקבל פחות ממה שמגיע לו. אבל יותר מזה, יוסף רצה לדעת מתי מגיעים מצרים. מתי מגיעים מצרים, אמרתי לכם, הוא חלם הרי חלום, 22 שנה אחרי זה התגשם. רצה לדעת מתי אחים שלו מגיעים. עכשיו, מתי הם מגיעים לשם? מתי הוא פוגש אותם? הרי לא יכל, תשאלו, אז הוא הפך את משנה למלך, יכל לשלוח איגרת לאבי ולהגיד לו שהוא חי, שהוא פה. אבל הוא לא עשה את זה. למה הוא לא עשה? הסיבה מאוד חשובה. עוד הכל הוא ידע על החרם. החרם בשבועה אי אפשר לבטל. צריך התרה לחרם בשבועה. הוא ידע שהחרם זה בין התשעה והקדוש ברוך הוא עשרי. זאת אומרת, אסור, אתם יודעים שחרם אסור להכיר, צריך התרה. צריך אישור מיוחד מצדיקים ומחכמים להתיר אותו. זה לחרם לא יוצא לבד. צריך התרה יתרה. האחים עשו חרם שלא יגלו את זה, שמכרו אותו ושיתפו את הקדוש ברוך הוא שהיה עשירי, לכן קודם היה צריך להתיר את החרם, אבל אי אפשר היה להתיר את החרם כי לא היה מי שיתיר אותו. יתרה על כן, ידע יוסף בנבואה שאביו צריך בגלל 22 שנה להתענות שהוא לא יהיה לידו. אין, זה מידה כנגד מידה, אדם ממרק את ביסורים את האבונות שלו בעולם הזה. יותר מזה, תראו, יותר מזה, הוא פחד שאם הוא יספר לאביו, הוא בפה שלו יעורר אותם, והם ימותו כמו שמת הרחל. כי אתם זוכרים מה קרה עם רחל, שהוא לא ידע שאצלה הטרפים של אביה, הוא אמר, מי שנמצא אצלו הטרפים, לא יחיה. לא יגיע לירושלים. לא יחיה, כתוב כאן, לא יחיה. ולכן היא מתה בדרך. על אם הדרך. על אם הדרך, הוא לא ידע שהוא בעצם מקלל אותה מסכנת. הוא לא ידע. אבל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תדעו לכם, שלכן הוא לא גילה את עצמו יוסף, ולא אמרנו, אבל חיכה לרגע שיפגוש את האחים שלו. אתם יודעים איזה געגועים היו לו? לאביו, לאחי בנימין, אתם יודעים כמה געגועים, איזה גדלות נפש זה? אני רוצה, רגע, אבל בואו נמשיך. בואו נמשיך. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אחרי ש... ב-22 הוא פגש אותם. תקשיבו טוב, נשים יקרות. כל אחד מהם נכנס דרך שער אחר. הם נפגשו, השמות שלהם נרשמו בספרים. באותו ערב הגיעו הספרים ליוסף, הוא רואה את השמות שלהם, אבל הוא לא, הוא רואה את השמות, בקש ממנשה הבן שלו, שהוא היה אחראי, תסגור את כל השערים, תשאיר רק פתח אחד שאתה נותן בו תבואה, רק פתח אחד. וכשהם מגיעים אליך, תשלח אותם אליי לארמון. אבל עברו 3 ימים ועוד לא הגיעו. הם לא הגיעו אליו. למה? מספר המדרש, הלכו לחפש את יוסף. איפה חיפשו אותו? בשוק הזונות. הלכו לשם, למה? ידעו שהוא יפה תואר, וידעו שמצרים זה ערוות הארץ. הם ידעו שהוא יפה תואר, ומצרים זה ערוות הארץ, והם אוהבים זכרים. ידעו שהוא ירד למצרים. הם אוהבים זכרים, אמרו, בטח שמה שמו אותו. לעבד. הלכו לך, אמרו, בכל כסף שאנחנו הולכים לקנות אותו, ואם לא, אנחנו נהרוג את כולם וניקח אותו. בכל מחיר אנחנו נמצא אותו. 3 ימים חיפשו אותו. לא מצאו אותו. איך ידעו שהוא חיים בכלל? הם הרי מכרו אותו, אז הם תראו לעצמם שאולי עדיין לא חיים. הם לא חשבו. אולי הוא נפטר. לא, הם לא חשבו. יוסף כבר לא נשאר עם השם. אני רוצה לומר לכם. הוא קיבל שם אחר במצרים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שאחרי 3 ימים, ביום השלישי, שהוא ראה שהוא לא מוצא אותם, הם לא הגיעו לקחת תבואה, שלח גיבורים לחפש אותם, והם אספו אותם והביאו אותם. ומה הוא אומר להם? מרגלים אתם, תסתכלו, הוא אומר להם, מרגלים אתם.
תראו מה אומר להם. הוא אומר, מרגלים אתם. תשימו לב, מה זה אתם? אותיות אמת. זה חידוש, תדעו לכם. שאני מקשרת לכם את זה. מה זה מרגלים? ככה, מבני רחל גנבתם, לאורחת ישמעאלי, מחרתם. מחרתם. תראו כמה זה יפה. הוא נותן להם פה רמז. הוא אומר, אני יודע מי אתם. תראו כמה זה יפה. הוא אומר, המרגלים אתם. מה שאני אומר לכם זה, בטח שזה אמת. הוא יוסף, הוא יודע מה הם עשו. וכל דבר שהוא אומר להם הוא כאילו מנחש בגביע. תשימו לב, הוא מסתכל על הגביע כאילו הוא מנחש בגביע. ואין, לא נחש ביעקב. אין כזה דבר אצל עם ישראל. מרגלים, מבני רחל גנבתם, לאורחת ישמעאלים מכרתם. הוא נותן להם רמזים, אבל הם עדיין לא מבינים את הרמז. ואז הם אומרים לו, מה פתאום אבינו אמר לנו להיכנס בכל אחד מהשערים מחשש לעין הרע, הם אומרים לו. ויתרה על כן, באנו לחפש את אחד שחסר לנו בעצם. הם לא אומרים לו עוד כלום, רק נותנים לו רמזים על משהו, והם אומרים לו חס וחלילה. הוא אומר, למה באתם? מה רציתם לקחתם? באתם לרגל? אז עונים לו האחים, אבל אנחנו אומרים לו, אנחנו נמצאים בארץ כנען, גם היא תחת חסות מצרים. איך יכול להיות? אמרו לו, לא שמענו אף פעם שאדם מאותו מדינה יבוא וירגל במדינה של עצמו. זה לא ייתכן, צריך לבוא במדינה אחרת לרגל במדינה אחרת. ויוסף עדיין מתעקש ושם אותם בכלא 3 ימים. כתוב, אחרי זה מוציא אותם ומחליט, תקשיבו אותו, בגלל שהוא ידע ששמעון ולוי, כתוב שמעון לוי אחים הם, כלי חמאס מכורותיהם, ידע ששניהם ביחד זה כמו צסת זמן. כי מי זרק אותו לתוך הבור? שמעון. מה הוא עשה לשמעון? אמר להם, אתכם אני משחרר לאביכם, אבל אני רוצה שתביאו את אחיכם הצעיר איתכם, ואני את שמעון מכניס בכלא כערבון. שמעון זרק אותו לתוך הבאור, את שמעון הוא לקח מידה כנגד מידה, כן. למה שיתחפר לו בעולם הזה? כן. עדיף שיתחפר לנו בעולם הזה. האש של העולם הזה מקלה זמנית, אבל האש של גיהנום היא לא זמנית. לכן עדיף בעולם הזה להתחפר. תראו את יהודה. יהודה כשבא אליו, כלתו מראה את הסימנים. היא מראה את הסימנים, מה הוא אומר? צדקה ממני. כי הוא בחשב, מה אני אפסיד את העולם הבא? עדיף לי להתבייש בעולם הזה ולהודות בחטא שלי, מאשר חס וחלילה לאבד את העולם הבא. לכן עדיף בעולם הזה, תראו כמה זה יפה. אז הוא לוקח ושם את שמעון בכלא, ומספרים שאחר כך מה הוא עושה? הוא מוציא את שמעון מהכלא ומאכיל אותו, ונותן, לא מתקרב ומאכיל ונותן לו, מלביש אותו ועושה לו טוב. למה? כי אומרים שמעשה מוציא ממחשבה ומעשה. ולעומת זאת מחשבה לא מוציאה ממחשבה ומעשה. מה זאת אומרת? מעשה. הוא כאילו רצה להתנקם על מה שהוא עשה לו, הוא יכניס אותו לכלא, אבל בכל זאת, בשביל להתנקות בעצמו. במעונש. לנקות את יהודה. אבל יוסף גם כן עושה רע. אז גם הוא מקבל... הוא לא עושה רע. הוא דווקא רוצה לנקות אותו. הוא רוצה לנקות אותו באיסורים, הוא נקה אותו ממה שעשה לו. כן, אבל הוא בעצמו עושה דבר רע. עכשיו שהוא מכניס את יהודה לכלא. אבל הוא לא עושה בעצמו, הוא עוזר לו מידה כנגד מידה. אני אסביר לכם בסוף למה, אני אתן לכם את הסברים, למה הוא עשה להם את כל השלבים האלה, רק על מנת למרק אותם ממה שהם עשו לו. על מנת שיזדקו לעולם הבא, על מנת שלא יחשב להם היסורים שהם גרמו לו. תדעו לכם, כשאדם עושה לנו רע, אם אנחנו אומרים, סלחנו לו, בסדר? סלחנו לו, משאירים את זה לידיים של הקדוש ברוך הוא. אני לא מקפידה על הבן אדם הזה, אנחנו לא מקפידים עליו. תדעו לכם, המחשבה עצמה לא מוציאה ממחשבה ממעשה. זה לא מוציא אותנו. איך אנחנו מוצאים את עצמנו לגמרי? אומר על זה המדרש, מעשה. מעשה מוציא ממחשבה, כן, לעשות משהו בשביל אותו אדם. להביא לו אוכל, למצוא לסיפוקו, לעשות איזה מה. מספרים על רב אחד. לא מספיק שסלח לו, את צריכה צריך לעשות אותו. כן. מספרים על רב שהיה לו מתנגד מאוד גדול, ויום אחד הוא גם ביזה אותו ברבים. כעבור כמה שנים, אותו אדם בא אליו, וביקש ממנו מחילה. וביקש ממנו מחילה, ואמר, אני מבקש, היה לו בעיות, והוא בא לרב, ואמר לו, אני מבקש ממך מחילה על מה שעשית לך. אני יודע שלא מסוגל, כי אני ביזיתי אותך ברבים. אני יודע שבטח יהיה לך קשה למחול לי, אבל אני בכל זאת בא לבקש ממך מחילה. ומספר המדרש שהרב הזה אמר לו, מחול לך, אני מחלתי לך, הוא אומר לו, עכשיו תגיד לי, במה אני יכול לעזור לך? אתה צריך עזרה?
כספית, אתה צריך משהו שאני יכול לעזור לך, כי רק מעשה, מוציא ממחשבה ומעשה. זה לא מספיק המחשבה, אבל מעשה מוציא ממחשבה ממעשה. שכבר עושים בעשייה, כי לא מספיק, הרי איך אנחנו מגיעים לידי מצווה או לידי עבירות? קודם כל חושבים בתוך הראש, מוציאים את זה בדיבור, והשלב השלישי זה המעשה עצמו, ההליכה לעשות את המעשה. לכן המעשה הוא זה שמוציא באמת ממחשבה ממעשה. אז אנחנו רואים שהוא לקח ושליח אותו לתוך הבור. בינתיים מה קורה? יש טרגדיה שלמה. אנחנו רואים שהאחים חוזרים לאביהם ואומרים להם ומספרים לאבא שהם רוצים לקחת את בנימין. הוא לא נותן. שהמלך קבע ואמר שצריך לקחת את בנימין. אני רוצה רק, הנה. ומה אומר האבא? יעקב אבינו בפירוש לא מוכן לתת את בנימין, הרי כל השנים האלה הוא אפילו לא ישן המיטה, הוא כל כך התאבל על הבן שלו שהיה נמצא על הארץ, לא יכל להיות שמח, ולכן השכינה גם לא שכנה עליו, לא הייתה לו נבואה. ואנחנו רואים מה עושה ראובן, ראובן הוא הבכור. מה עושה ראובן? ראובן שאמר, אנחנו יודעים שראובן הציל הרי את יוסף, נכון. רצו להרוג אותו ויצילהו מידם, נכון. אומר ראובן, את שני בניי תמית אם לא אבינו אליך, נכון. אני מביא לך את שני הבנים שלי, תהרוג אותם, הוא אומר לו, נכון. עכשיו תדעו לכם, המדרש אומר לו, מה, בניך הם לא בניי? אומר לו יעקב, זה נכדים שלי, נכון. אבל לא התכוון ראובן באמת תמית אותם, אלא כאילו אל תיתן להם ירושה, חלק בארץ ישראל, אל תיתן להם את הירושה. אבל אלה הבנים שלי, אלה הנכדים שלי גם כן, בניך הם בניי. לא קיבל את הערבון שלו. ואנחנו רואים שאף אחד אחריהם לא פוצה פה, אלא יהודה אומר להם, בואו נחכה. בואו נחכה עד שיגמר האוכל. ואז נגמר האוכל, וצריך לרדת שוב פעם למצרים. אבל הבנים לא יכולים לחזור, כי אמר להם בפירוש השליט של מצרים, שלא יכולים לחזור בלעדי בנימין. ואומר לו כך יהודה, אומר לו, בא יהודה ליעקב, ואומר לו, אנוכי אהרבנו, תסתכלו, כתוב כך. לא עולם הזה ולא עולם הבא. תראו. גם הוא את זה אמר ליוסף גם. הוא אומר לו ככה, אנוכי אהרבנו, מיידי תבקשנו, זה מאוד יפה מה שהוא אומר לו. הוא אומר לו, אם לא הביאתי אליך, אם אליך והצגתי לפניך וחטאתי לך תמיד, לך כל הימים. תראו משני עולמות, עולם הזה ועולם. תראו מה הוא אומר לו, אני אערב לו. איזה מין ערבות הוא ערב לו? ערבות של עולם הבא. תדעו לכם, הוא אמר, אני ערב לו. זאת אומרת שאם אתה לא תקבל אותו, מהידיים שלי אתה תקבל אותו. אני אחזיר לך אותו, ואת הערבות אני אתן לך את העולם הבא שלי. לא יהיה לי חלק לעולם הבא. אני אתן לך, עכשיו, לכאורה זה מאוד סתמי, כי אנחנו חיים בעולם הזה. דבר שאני לא יודעת מה. דבר שכן, בדיוק, אני מאוד סתמי. אבל ידע יעקב שיהודה הוא אמיתי בדבריו. איך הוא ידע שהוא אמיתי בדבריו? אבל איך הוא ידע שהוא אמיתי ושזה באמת הוא מאמין בעולם הבא ובאמת יש לו כוונה לערוב אותו? מאחר והוא ראה מה קרה עם תמר כלתו, כשהוא אמר צדקה ממני ולא התבייש בפרהסיה. אבל זה היה. זה כבר היה. יהודה? זה כבר היה. זה באמצע מספרים על יהודה ותמר. אני רוצה לומר לכם. נכון, בירד יהודה, ולכן מספרים. תדעו לכם, זה כבר. הוא ראה מה קרה עם תמר כלתו, שהוא לא התבייש לבוא ולומר, צדקה ממני ברבים, כי היה חשוב לו יותר עולם הבא. אם ככה חשוב ליהודה עולם הבא, הוא בטח יחזיר לי את בנימין איתו. הוא באמת יהיה ערב לי. כי אדם שלא התבייש לבזות את עצמו ברבים, אתם יודעים, אנחנו, בדרך כלל לאנשים בעולם הזה, אנחנו עבד של עבד לפעמים. יש לנו יותר יראה מבני אדם מאשר יראה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו מתביישים יותר שבני אדם ידעו מה עשינו, מאשר אנחנו מתביישים מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יודע מה עשינו. הוא יודע הכל. אנחנו צריכים להתבייש, הוא רואה מה אנחנו עושים. תמיד אחד רואה הכל. כן. בגלל זה אני אומרת שהוא החבר הכי טוב שלנו. למה הוא החבר הכי טוב? הוא יודע הכל. אפשר לדבר איתו ולספר לו הכל, הוא רואה הכל, הוא בוחן הכל, איזה מזל,
ממנו לא נסתר דבר, זה הדבר הכי טוב שיש בעולם. כשאתה מספר, תדעו לכם, כשיש סוד לאדם, הוא מספר לאדם אחר, זה כבר יותר לא סוד. זה לא סוד, נגמר. זה כבר בדיוק, כבר אין יותר סוד. אין כולם יודעים עליו. אבל הקדוש... כל העולם. אבל הקדוש ברוך הוא, זה באמת סוד. זה באמת, כשמפנים את זה לקדוש ברוך הוא, זה באמת סוד. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, ידע יעקב אבינו שבאמת ממנו אפשר לסמוך. הוא נתן לו את בנימין. אבל שוב פעם יוסף עושה להם עוד פעם תרגיל. אבל עכשיו תראו מה קורה. יהודה גם אומר לי יוסף את זה, בשביל זה הוא כבר אמר לו שאני האח שלכם. אז אני רוצה רגע תקצת להתחיל להמשיך. אנחנו רואים שהם יורדים עם בנימין. ואנחנו רואים, דרך אגב, לא הזכרתי לכם, אבל שהם ירדו בפעם הראשונה, הוא החזיר להם את הכסף בתוך עסקים, והם החזירו לו. עכשיו תראו כמה זה חשוב. עכשיו אנחנו יודעים שהם חזרו, החזירו לו את הכסף, וחזרו עם בנימין. הוא רואה את בנימין, והוא מכניס בתוך השק של בנימין גביע. עכשיו תסתכלו. נותן להם ללכת, להתרחק, ואז הוא קורא לחיילים שלו, לכו תחפשו אצלהם. אבל מה הוא אומר להם? לפני כן, שהוא הושיב אותם בשולחן לאכול איתו, הוא הושיב אותם לפי האימהות, והם גם השתגעו מזה. כן, הוא הושיב אותם. אותו הושיב לידו, שזה אח שלו. את בנימין, כן. הוא הושיב אותם יפה, הדסה אומרת בארוחה, ואני פשוט לא עברתי לכל מוקי עמקים, כי אני רוצה גם להגיע לפרשת בייגה, שזאת הפרשה של השבוע. הוא ידע, הוא ידע את השפה שלהם, דיברו בעברית, בקודש, והוא הבין, והם חשבו שהוא לא מבין. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אוסיף הדבר נכון, הדסה, פשוט אני מדלגת על חלק מהדברים, כי אני רוצה להספיק להגיע לפרשת בייגה. אנחנו רואים שהם יושבים באמת, הוא הושיב אותם מסביב לשולחן, הוא כיבד אותם, הם שתו והשתקרו איתו. אנחנו יודעים שדיברו בצלב הקודש, והוא ידע, למרות שהוא שם לעצמו מתרגם, והמתרגם היה מנשה. הוא שם את מנשה כמתרגם. אני אבל רוצה לומר לכם, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תראו, הוא שם את הגביע בתוך ההמתחה של בנימין, והוא אומר לחיילים שלו, תקשיב, אתם תבואו אליהם, אתם תתחילו לחפש, יבואו אליכם האחים ויגידו, מה אתם מחפשים? ראינו כאלה ישרים, שאת הכסף ששכחתם אצלנו בתוך המתחות, החזרנו לכם. אז איך אתם באים לחפש אצלנו? אז תראו מה הוא אומר. כתוב, ויחפש בגדול החל ובקטון קילה. מי הגדול ומי הקטן? אצל מי חיפשו? בסך הכל אצל שניים. אצל מי הם חיפשו? אצל שמעון שהיה בכלא ובנימין שהגיע מארץ כנען. למה? כי שמעון ובנימין לא היו בתור עם האחים שחזרו בחזרה. הם לא הלך שהחזירו את הכסף. אז הוא אומר להם בגדול, הגדול הכוונה היא לשמעון, ובקטון הכוונה היא לקטן, לבנימין. הוא לא חשב להחזירו את הכסף. הוא אמר, הוא כבר הכין את החיילים שלו. תדעו לכם, זה מה שהם יגידו, הוא מכיר את האחים שם שהם חכמים. הם יגידו לכם את זה, אבל אתם תבדקו את השניים שלא היו ביניהם באותו זמן. עכשיו, למה דווקא גביע? למה הוא לא עשה משהו אחר? למה לא תכשיטים? למה הגביע? תסתכלו, אני רוצה להראות לכם למה. י' ב' שבטי. תסתכלו. הגימל זה נגד גימל אבות. הי' ב' זה י' ב' שבטים. והעין זה עין נפש. 70 נפש ירדו מצרימה. הוא נותן להם רמז. אתם רואים את הגביע הזה, הוא אומר להם? אני רומז לכם, אנחנו שייכים לשלושה אבות. אנחנו חלק מי"ב שבטים, ואנחנו עתידים כולם, 70 נפש ירדו מצרימה. הוא כבר נותן להם רמז שהם יורדים למצרים. דרך הגביע, תראו כמה, ואנחנו מדברים רק בנקודות על הדברים, כי אני רוצה להספיק. הוא נותן להם רמז, תראו מה קורה, תראו מאיפה אני מתחיל, תראו כמה זה יפה. אבל, נכון? תדעו לכם, כשנמצא הגביע בתוך ההמתחה של בנימין, כל האחים ייקו אותו בכתפיים. אמרו לו גנב, הוא אומר לו גנב, אמרו לו גנב, הבן של גנבת. למה? הרי רחל אמו גנבת התרפים ללבן אביה. ואמר הקדוש ברוך הוא, בגלל, בזכות המכות האלה, אני אבנה את בית המקדש בכתפיים של בנימין. בתוך שבט בנימין נבנה בית המקדש, בשטח שלו, בזכות המכות האלה שקיבל. זה חלק מהדברים, בזכות זה היו לו כמה זכויות. אחד שהוא לא השתחווה לעשיו, הוא לא קרא ברך השתחווה לעשיו, כי הוא היה בבטן של אמו, ויוסף עמד לפניה. אנחנו יודעים איזה אחד, שניים אנחנו יודעים שהוא לא מכר את יוסף, אולי במכירת יוסף. שלוש זה המכות האלה, שהוא קיבל על הכתפיים, תארו לכם כמה זה יפה. ואז תשימו לב מה קורה. הוא אומר ככה,
ויקראו סמלותם, הם קוראים את הסמלות, אני אתן לכם בסוף הסבר, למה הכל זה צריך לקרוא. כתוב, ויעמוס איש על חמורו וישובו העירה, אין להם ברירה. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? לא יודע, אתם כי נחוש ינחש איש אשר כמוני. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך. עכשיו הוא חושב שמתחילה עבדות מצרים, תראו מה אומר לו, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא גביע בידו. תשימו לב. ואחר כך, זה סוף פרשת מקץ, אחר כך אנחנו פותחים בויגש, אנחנו רואים ויגש יהודה ויאמר, הוא נלחם עם יוסף. בטח. אז השאלה למה? הוא מציע, כן, אבל למה הוא עושה את זה? הוא אמר לו, בוא, אנחנו כולנו נהיה עבדים שלך. לא רק בנימין. למה? למה? כאילו למה? הוא אומר לו, כולנו נהיה עבדים. איך פתאום הוא משנה את מה שהוא אומר? תשימו לב. כי עונה לו יוסף ויאמר, חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא גביע בידו, הוא אומר, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום, תראו מה אומר להם, ואתם עלו לשלום לאביכם. עלו לשלום. בגלל זה שהוא אמר? לאביכם. תראו כמה רמזים הוא רומז להם. עוד פעם, אתם זה אמת. תשימו לב. עלו לשלום, זאת אומרת שתהיה לכם הצלחה. הוא אומר לשלום, לא בשלום, הוא אומר לשלום. הוא רומז להם, אתם זוכרים שאמרת לכם כשהם אמרו, שהם אמרו לו שלא יכלו לדברו לשלום, אתם זוכרים? כן, זאת אומרת שהיה לו הצלחה, הלמד. כן, הוא אומר להם, עלו לשלום, יהיה לה עלות, מלשון עלייה, יהיה לכם הצלחה. הוא רומז בתוך המקרא, יש לכם בתוך המקרא את הרמזים. אבל מה מבין יהודה? הוא חשב שעכשיו מתחילה הגלות של ברית בין המיתרים. עכשיו הם הופכים להיות עבדים, מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בית המיתרים. עכשיו זה מתקיים. אבל הוא ראה שלא. שזה רק התחכנות של השליט, כי הוא אומר לו, לא, מה פתאום, חלילה לי, הוא אומר לו, אתם לא תהיו עבדים, אני רוצה רק את בנימין, הוא זה שנמצא גביע באמתחתו, רק הוא יהיה עבד. אז מה אומר לעצמו יהודה? עוד לא התחילה הגלות, זה רק הוא, אני חייב להילחם בו, אני חייב להתייחס אל זה. ותסתכלו מה הוא אומר לו, הוא אומר לו כך, הוא אומר לו ככה, הוא אומר, יש אצלנו דינים, אם נמצא גנב בגנבתו, אם אין לו, נמכר בגנבתו, הוא אומר לו. עכשיו הוא אומר לו, תסתכל, מה זה נמכר? אז הוא עובד כאילו בשביל הגנבה שהוא גנב, אז הוא הופך להיות עבד עבור זה. אבל הוא אומר לו, תשמע, אני לא חושב שכדאי לך לקבל אותו. אם אתה רוצה אותו בשביל לוחם, הוא אומר לו, אז אני לוחם יותר טוב ממנו. אם אתה רוצה שישמש אותך, אני יכול לשמש אותך יותר טוב ממנו. בשביל מה אתה צריך אותו? יתרה על כן, הוא אומר לו. תסתכל, בדרך כלל גנב גונב בגלל שאין לו אמצעים. אז הוא צריך למחייתו, אז הוא גונב, אין לו ברירה, הוא גונב. לא, אז לא, מה לא, עושים? לא, רגע, רגע. אנחנו נגיע לחלק של המחלה. הוא אומר לו, אז מה עושים? אז באמת הוא נמכר בגניבתו, ואז הוא עובד, ואז יש לו אמצעים, יש לו אוכל שלו, כל הוא לא יחזור על הגניבה. ואני אומר לו, תראה, בנימין הוא בן טובים, הוא הבן של יעקב, יש לו הכל. זאת אומרת שזה מחלה. איך אתה לא יודע מה הוא יעשה לך בתוך הבית? אתה לקח גביע, לך תדע מה הוא ייקח לך עוד מתוך הבית. עדיף לך שלא הוא יהיה, אני יהיה במקומו עבד, הוא אומר. תראו כמה, איזה תחכומים. וברגע שהוא עושה את זה, ברגע שהוא עושה את זה, הוא גם אומר ככה. אומר המדרש שהוא פייס ליוסף. פייס לאחד ופייס לבנימין, זה יהודה, אני עוד לא הגעתי. זאת אומרת, שלום, עשה שלום איתם. ברגע שהוא פייס, מה זאת אומרת התפייס עם יוסף? כי הוא ראה, יוסף עכשיו רואה בדיעבד איך הוא מוכן להקריב את עצמו בשביל בנה של רחל, בנימין. תסתכלו, אח שלו, בנה של רחל. לא, אבל זה בנה של רחל, הרי הם שנו את יוסף והוא בן רחל, נכון. ויש רחל את האישה האהובה. זה בנימין, גם בן שלי הרחל. בדיוק, אז איך הוא מפייס? הם אחים ממש. אז איך הוא מפייס ליוסף, דרך זה שיוסף רואה שהוא בעצם מוכן להקריב את עצמו בשביל בנימין, נכון? כן. עכשיו, איך הוא מפייס לכל האחים? האחים רואים שהוא מוכן להקריב את עצמו בשביל אחד האחים. איך הוא מתפייס עם בנימין? תראה מה אני מוכן לעשות בשבילך, שאתה בנה של רחל. אתה הבן הקטן, בנה של רחל. זאת אומרת, הוא מתפייס איתו גם בשביל יוסף. עכשיו אנחנו מסתכלים ותראו מה כתוב. הוא אומר לו, ויאמר בי אדוני, הוא אומר לו. תסתכלו, זה יהודה. הוא אומר בי אדוני. בי מלשון י"ב שבטים. זה לא סתם בי אדוני. י"ב, אבל יותר בזה זה גם י"ב צירופי השם. זה לא סתם, אני באה אליך לא בחזקת עצמי,
אני מבין שזה כבר לא, זה לא, לא ירדים עוד לגלות, לא התחילה הגלות, כי אתה רוצה רק את בנימין. אני בא לך בחזקת השם יתברך. 12 אני בא 12, אבל לא רק 12 שבטים, אני בא בחזקת י' ב' צירופי השם. אתם זוכרים? י' ב' חודשים, י' ב' צירופי השם, י' ב' שבטים. אמרנו י' כ' ו' כ', יש לזה י' ב' צירופים. יש גם יהודה אומר, ויגש אליו יהודה ואומר בי אדוני, תחילת פרשת ויגש, אומר בי אדוני. יתר על כן, הוא אומר לו, מה אתה חושב? איך אני בא אליך? אדוני, הוא אומר לו. מה זה אדוני? תסתכלו. הוא אומר, אני, תסתכלו, אני דין, דלת של נון, דין, מאיפה דין? מיהודה. תסתכלו כמה זה יפה, זה יהודה של הדין. אני בא ברשות הדין, אני לא סתם בא אליך. אני בא ברשות הדין עכשיו אליך. אני מגיע אליך, הוא אומר. עכשיו, מה קרה בין יוסף, אני הולך לתת לכם את הסיפור של מה קרה ביניהם. מה קרה בין יוסף ויהודה? מספר על זה המדרש, מדרש תנחומה מספר ככה, אני אתן לכם נגיעה מלמעלה, אנחנו מדברים על משיח, אני אתן את זה גם, כתוב כך, ושר, זה שנאמר, ויגש שלב יהודה, זה שאמר הכתוב במדרש תנחומה, ושרה קנאת אפרים, כתוב בספר ישעיה, כנגד מי אמר ישעיה מקרא זה? מה זה בשרה קנאת אפרים? אפרים זה שייך ליוסף, זה הבן של יוסף. כנגד מי הוא אמר את זה? לא אמרו אלא כנגד יהודה ויוסף. שאמר רבי שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן, בשעה שיהודה ויוסף מתווכחים זה עם זה, אמרו מלאכי שרת זה לזה, בואו נרד למטה ונראה שור וערים מתנגחים זה בזה. בנוהג שבעולם שור מתיירא מפני ערים, ועכשיו שור וערים מתנגחים ועומדים והקנאה ביניהם. מה הקנאה? הקנאה זה למשיחים. יש לנו שתי מלכויות, יש פה מלכות בית יוסף ומלכות דוד. אנחנו רואים שני משיחים, זה לא סתם, זה ברובד הגבוה יותר, זה ממש, ממש דו שיח של משיחים יש שם. ברובד הגבוה יותר, לא בפשט. אנחנו, ואז הוא אומר ככה, עד שבא משיח. כל הקטטות האלה וכל הקנאה הזאת ששורה בתוך עם ישראל תיגמר ברגע שמגיע משיח. ואז לפיכך ושרה קנאת אפרים, מגיע משיח נגמרה הקנאה. ושרה קנאת אפרים. כתוב, והחוכמת העוז לחכם מעשרה שליטים אשר היו בעיר. על זה אומר דבר מאוד יפה. הרי ראה יוסף, כי הוא ראה שיהודה כבר בא עם הדין. הוא כבר מגיע עם דין וזה מסוכן. כי יהודה, אני אספר לכם עכשיו, אפרט לכם מה היה שם ביניהם, איזה דו שיח ומה קרה ביניהם. הוא רואה שהוא מגיע מדין, והוא יודע שזה כבר הופך להיות מאוד מסוכן. תראו כמה יוסף בתוך הדו שיח השתמש בחוכמה שלו על מנת להרגיע את יהודה. כי יהודה זה אריה, הוא סמל של אריה, והוא שור. וידוע שבטבעו של העולם שור מפחד מאריה. אז תראו עכשיו מה היה ביניהם. מספר המדרש. שיהודה הסתכל על יוסף ואמר כך, החליט ככה, אני נעשה לפייסו בדברים ודרך זה לבקש רחמים, דרך זה שאני אזכיר את אבי כמה יהיה חסר לו, ויתרה על כן הוא אומר לעצמו, אני יותר מזה אעשה. רק שנייה, טוב, דווקא שאני מחפשת את מה שרציתי לומר לכם, אבות על בנים ובנים על אבותם. שנייה, דווקא אז. שנייה, אני כבר אתן את זה. לא, אני אתן את זה עוד רגע. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שהוא קודם מבקש רחמים. ותשימו לב, הוא מבקש רחמים על אביו, והוא אומר לו ככה, איזה רחמים? הוא אומר לו, תראה, אבא לא יחזיק מעמד, אבל אתם יודעים שלבנימין יש 10 בנים. לא אחד, זה לא שווה דן עם בן אחד חושים, לבנימין יש 10 בנים. לבנימין יש 10 בנים, לכל אחד מהם ילדים. בנימין עצמו היו לו 10 ילדים. ותשימו לב, מה הוא אומר לו יהודה? הוא מדבר איתו על אבא שלו. הוא אומר לו ככה, ונאמר לו, אדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים. והוא אומר לו, מה יעשה אביו? מה יעשה אביו? הרי הוא ימות אם לא יחזור אליו בנימין, הוא אומר לו. ואני מסתכל ואני אומרת לכם, נשים יקרות, ואיפה 10 בנים? למה הוא מבקש רחמים על האבא? למה לא על הבנים? 10 בנים יש לו, מה, הם לא ירגישו בחיסרון של אבא שלהם? אז הגמרא אומרת ככה, אומרת הגמרא שאבות
מרגישים את היסורים של הבנים. אז אומרים אהבת אבות על בנים ואהבת בנים על בניהם. תשימו לב, תראו, ותגידו לי זה לא מוזר? תסתכלו, אני רוצה לומר לכם, תסתכלו, אהבת על בנים ואהבת בנים על בניהם, לא על אביהם. תשימו לב ומה שאמרה פה יפה הלן, וזה נכון, אב אחד יכול לגדל 10 בנים, 10 בנים לא יכולים לגדל אב אחד. איך זה משתלב, איך זה נכון? אמא שלי כל פעם הייתה אומרת, אמא שלי הייתה בכלל אומרת אחרת, בקערה גדולה יכולים להיכנס 100 קערות קטנות, אבל 100 קערות קטנות לא יכולים להיכנס. זה יפה, זה משל יפה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה חוזר לאדם הראשון, תקשיבו, תראו מה קורה כאן. הרי איך מוטבעת אהבה בבן אדם? היא מוטבעת דרך זה שהוא רואה מה שקורה, נכון? מה שההורים שלו עושים. איך זה מוטבע? הוא רואה מה ש... הוא רואה שהאימא מכבדת אימא שלה, ככה הוא לומד לכבד גם את אימא שלו כשהיא תגיע לגיל זקנה. ככה הוא לומד. אנחנו, זה מוטבע בנו, זה עובר בגנים, כי אנחנו רואים את זה. אז מה האדם... יהודה פה הוא נוגד את מה שקורה. לא, תראי, כתוב אהבת אב על בנים ואהבת בנים על בניהם, לא על אביהם. אבל יהודה דאג לאבא שלו. יהודה אמר שאבא שלו ירגיש בחיסרון של בנימין, הוא לא אמר הבנים ירגישו. כי הבנים מרגישים בחיסרון של בניהם. למה? אני רוצה להסביר לכם. זה חוזר עד לאדם הראשון. תסתכלו, האדם הראשון, מה היה לו? אהבת אב על בנים, נכון? הוא אהב את הבנים שלו, הוא העביר להם את זה. אבל לאדם הראשון היה אבא אמיתי? ילוד אישה? הוא לא היה ילוד אישה. אז לא יכל להקנות את זה, כי לא היה לו אבא אמיתי. היה לו את הקדוש ברוך הוא, אבינו שבשמיים, הוא נוצר מהאדמה, הוא לא ילוד אישה, לכן הוא לא יכל להקנות את זה לבנים שלו. אבל מה שכן נקנה, זה בנים על בניהם. זה הוא עצמו על הבנים שלו, ואחר כך בנים על בניהם לא יכלו לחזור אחר, כי אין את התכונה הזאת. הוא לא קיבלו את זה בתורשה. תראו כמה זה יפה. יש סיפור מאוד מעניין, עורב, נכון? זה... היה לו 3 גוזלים קטנים, ופתאום נעשה סערה וסופה, והוא היה צריך לעבור את הים. עכשיו, הוא לא יכול להעביר את 3 טעם, אז הוא לוקח את כל אחד ומנסה לעוף. ופתאום באמצע הים הוא שואל, הוא אומר, תגיד לי, כשאני אצטרך בך, אם כשאני אהיה זקן, אתה ככה תעביר אותי? הוא אומר, לא, מה פתאום, אני מבין, לא, כן אבא, אני אעביר אותך, רק תעביר. כי הוא רואה את זה, הוא פחד שזרוק אותו, הוא אומר, כן, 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 אני אעביר, רק תעביר אותי מהר. הוא עוזב את הידיים, רגליים שלו, והוא זורק את הילד. לוקח את השני, כבר מגיע לאמצע של הים, וגם אותה שאלה, אז הוא אומר, תגיד לי, אתה, כשאני אהיה זקן, אתה ככה, אבא, מהר, מהר, אני לא יכול לראות את זה, בטח שאני אעביר. הוא גם הורג אותו, אמין זורק אותו. אחרי השלישי, באמצע מגיע אותו סיפור, אותו שאלה, הגוזל השלישי אומר, אתה יודע, אבא, אני יודע דבר אחד, אני לא יודע איך אני אהיה בשבילך, אבל לבנים שלי אני אעשה יותר ממה שאתה עושה. זה בדיוק אהבת אבא על בנים ואהבת בנים על בניהם. הוא אמר לו את האמת. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה בדיוק אהבת אבא על בנים ואהבת בנים לבניהם. זה בדיוק זה. אז אנחנו רואים שהוא מתחיל לדבר איתו על זה, ואנחנו ממשיכים, ואנחנו רואים שמתחיל דו שיח מאוד רציני בין יהודה ליוסף. אומר יהודה ליוסף, אם אתה לא מחזיר אותו, אני לא זז מכאן, כי אני ערב לו. הוא אומר לו, תאמר לי, אני רואה שאתה לא הילד, אתה לא הילד הבכור, יש עוד ילדים לפניך, אתה לא הגדול. מי יהודה? תסתכלו, אם אני רושמת יהודה, איזה מספר בילדים הוא? מספר 4, נכון? כי יש ראובן, שמעון, לוי, יהודה הרביעי. תשימו לב בדלת, אנחנו רואים שהוא הרביעי, הוא הרביעי שבבנים. תשימו לב, כן, זה גם המספר, כן. אז הוא הרביעי שם, הוא אומר לו, מי אתה שאתה צריך לדבר? הוא אומר לו, אני ערב לו. אבא צריך לבקש אותו מידי, אני צריך, אני הערב שלו. הוא אומר לו, יהודה, תקשיב טוב, נכון שאתה מלך, אני יודע, הוא אומר לו, אתה כמוך כפרעה, הוא אומר לו. מה זאת אומרת כמוך כפרעה? הוא אומר לו, פרעה, אוהב זכרים.
אוהב סחרים, אז אולי אתה למדת מפרעה, וגם אתה אוהב סחרים, ובנימין הוא ילד יפה, הוא אומר לו. לכן הוא אומר לו, כמוך, כמוך כפרעה, הוא אומר, זה היה שם מקובל. זה לא היה משהו, זה ערבת הארץ. כולם היו ככה. הוא אומר לו, אתה כמוך כפרעה, הוא אומר לו. אחר כך הוא ניגש ואומר לו, תאמר לו, הוא אומר לו, אתה שליט, אבל גם אבי שליט, גם אני שליט. תדע לך, אם אתה שליט, גם אני שליט אצלי. גם לי יש ממלכה. ממני יצא משיח בן דוד, גם לי יש מלכות. הוא אומר לו, אני בדיוק כמוך, גם אני שליט, הוא אומר לו. ואז מספר המדרש שיהודה מקים צעקה, אבל מה זה שאגת אריה? וכשהוא מקים שאגת אריה, מספר המדרש שחושים, הבן של דן שהיה בארץ כנען, שמע אותו ורץ למצרים והצטרף אליו בצעקה, מספרים עליו ואומרים ש... תתארו לכם שחושים שהיה חרש, הוא לא שמע כלום, הוא היה חרש והוא הצליח לשמוע אותו. מספרים מהצעקה שלו 300 גיבורים נפלו השיניים שלהם. מספרים שמהצעקה שלו התהפכו הראשים של גיבורים מלפנים לאחור, מהצעקה שלו. מספרים ששתי ערים פתאום ורעמסס קרסו, שתי ערים, ערים, two cities, קרסו, לא עמדו שם, קרסו, היו נפלא, הכל נפלא, מהכל, תדעו לכם, היום מחפשים פצצת קול, אני יודעת שהיום מדענים עובדים על פצצת קול, ליהודה הייתה פצצת קול בגרון ככה. כאלה ששרים בהם, שעגה של אריה. שעגה של... זה, אבל זה לא סתם, זה ויברציות של קול שעברו והרסו שתי ערים שלמות, okay, פתאום ברעמסס, זה לא סתם. ומספר המדרש שעמד שם יהודה ורצה, היה לו חרב, ורצה להוציא את החרב, וכשהוא רצה להוציא הוא לא יכל, אז הוא הבין שיוסף חייב להיות צדיק. הוא אמר לו, אני אקח את החרב שלי ועם החרב אני אהרוג אותך. ויוסף אמר לו, אני אקרוך את החרב סביב צווארך. תשימו לב מה הוא אומר לו, ויותר מזה, אז והוא מרגיש שהוא צדיק, שזה חייב לצדיק. השאלה שלי באמצע, אני עוד מעט אחזור את זה, איך זה לא הכירו אותו. אני רוצה לומר, זה אומר לו, את החרב אני אקרוך מסביב לצוואר, אומר לו, אני אפתח את פי ואני אבלע אותך, אומר לו יהודה. הוא אומר לו, אני אקח סלע ואני אחסום את הפה שלך, הוא אומר לו. תתארו לה, ומספר המדרש שיהודה לקח סלע, שהיה סלע לקישוט מאוד גדול שם, הרים ביד ימין, זרק באוויר ואחז ביד שמאל. מיד אמר יוסף לבנו מנשה, תעשה בדיוק את אותו דבר, ולקח מנשה ועשה את אותו דבר. תדעו לכם, לא שאלתם אותי איך זה יכלו לאסור את שמעון, הרי גם שמעון היה בן חיים, איך יכלו לאסור אותו? שמעון ולוי לבד הרסו את כל שכם, לא היו צריכים עזרה בכלל. אז איך הצליחו, איך הצליחו בעצם לאסור את שמעון? מספר המדרש שקראו לגיבורים, יוסף אמר, הלך לפרעה, שלח שלך לפרעה, שיקרא לגיבורים שיאסרו את שמעון, אבל שמעון בשאגה אחת הפיל את כולם, כולם פחדו, לא התקרבו אליו. אמר יוסף למנשה, אמר לו, תלך ותאסור אותו. בא מנשה מאחוריו, נתן לו מכה בראש, אילף אותו ואסר אותו. עכשיו יהודה רואה את כל זה, אומר, הוא חייב להיות גם צדיק האיש הזה, כי כזה כוחות, מאיפה יש לו? בינתיים יהודה אומר לנפתלי, תרוץ, נפתלי היה קל רגליים כמו הילה, תרוץ, תבדוק כמה שווקים, כמה רחובות יש. חוזר נפתלי, אומר לו, יהודה, בית שווקים, אומר לו יהודה, אני לוקח שלושה, וכל אחד מכם אחד, אנחנו מחריבים את מצרים. בנימין לא נשאר פה. מחריבים את כל מצרים. אומר לו נפתלי, עונים לו האחים, אבל תדע לך שמצרים זה לא כמו שכם, שאם מחריבים את מצרים זה כמו להחריב את כל העולם, הוא אומר לו. תדעו לכם, תקשיבו, וכל זה קורה בדרמה שבין יוסף ליהודה, כל זה קורה שם, כל זה, זה דו שיח ביניהם. ויוסף רואה שזה הכל מתחמם, ושהאחים מאוד רציניים ועלולים להרוג אותו. והוא אומר לו יהודה, אני אתחיל בך ואני אסיים בפרעה, הוא אומר לו. כאילו אין חשבון כאן, נגמר, זהו, בדיוק. אין, אני צריך את הילד שיחזור איתי. הוא אומר לו שם, לא, איך הוא יחזור בלי שהילד? בלי שהילד כתוב, זה בדיוק מה שאני רוצה לומר לכם. הוא אומר לו ככה, הוא אומר לו, כי עבדך ערב את הנער מאם אבי לאמור, אם לא אביאנו אליך וחטאתי לאבי כל הימים. ואחר כך הוא אומר, איך אני אבוא? איך אעלה, כתוב ככה, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי. הוא אומר לו, איך אעלה, תשימו לב, זה משפט מאוד יפה. הרבה מוסר לדבר. זה הפעם הראשונה שהוא יודע שאבא שלו חי, יוסף. איך? לא, הוא יודע שאבא שלו חי, כל הזמן ידע. אבי והנער איננו
איתי, בנערים לא איתי. תסתכלו. זה דבר מאוד יפה. הוא אומר לו, איך אני אעלה לאבי ואין לי את הילד איתי? אבל אומר על זה המדרש, זה דברי מוסר שבאמת מאוד עמוקים. איך קוראים לנער כשיש לו 10 ילדים? הוא הקטן, הוא הקטן. תמיד הקטן הוא הקטן. איך אעלה לאבי, אומר המדרש, איך אדם יכול לעלות לאביו שבשמיים, למסור את נשמתו, כשהוא כבר פורחת נשמתו ועוזבת את העולם הזה, והילדים שלו לא הולכים, והנער, הילדים שלו לא הולכים בדרכי מורשת ישראל. אז מה אנחנו צריכים להגיד? איך יגידו אנשים כמונו, שאנחנו לא הגיע עכשיו משיח, אנחנו נסיים את החיים בעולם הזה ונעלה לעולם הבא? איך נגיע לשם ואת הילדים שלנו לא חינכנו על ערכים של מורשת ישראל? שהבן ידע להגיד קדיש, שהבנות ישמרו, כי אתם יודעים, כל הבית של עם ישראל עומד על הבנות. ממש על אנשים הוא עומד כל הבית של עם ישראל. איך אנחנו נעלה להבינו בשמיים והנער איננו איתי? זאת אומרת שהנער לא ממשיך את מורשת ישראל, עד כדי כך הוא אומר לו. איך אלה, תראו, זה מילים חזקות אלה. ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מבקש יוסף מכולם לעזוב את החדר, לצאת מהחדר מכל המצרים, וכתוב, וייתן את קולו בבכי וישמעו מצרים וישמע בית פרעה. דרך אגב, כשכתוב וישמע בית פרעה, בית פרעה שמעו את הקול של יהודה, זה את השאגות של יהודה. הפרעה נפל מהכיסא, יוסף נפל מהכיסא, רק מהקול שלו, בלי לעשות שום דבר, רק מהקול. מספרים שיהודה היה כועס, היה יורד לו דם מהעין הימנית, יש כאלה שאומרים שמשתי העיניים היה יורד לדם. מדוע החליט יוסף פשוט להפסיק עם זה? החוכמה שלו נתנה לו, כי הוא הבין שזהו, יהודה הגיע לסף שעכשיו מפה מתחיל במעשים. מספרים שליהודה היו שתי שערות על הלב, וכשהוא היה עצבני הם היו מזדקרות כמו חרם. הם עברו 5 בגדים, אתם יודעים, היו מחסמים של 5, הם עברו כמו חרם. מסברים שהחזה שלו הפך להיות נחושת, חלקים חלקים, והיה לוקח ובשיניים היה שובר את זה רק בשביל להראות לו מה הוא יעשה. תתארו לכם איזה כוחות היו להם אז. תראו, שני אחים הרסו עיר שלמה, הרגו את כולם. זה מראה מי הם היו. זה לא היום במונחים שלנו, זה במונחים אחרים, מושגים אחרים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אנשים היום לא מקבלים את כל זה, כי זה אי אפשר לתאר, כי בהיגיון זה לא נתפס. בגלל זה אנחנו צריכים לקבל את האמונה כאמונה, ואנחנו יודעים שזה, כי זה תורת ישראל, תורת אמונה. כמו שראית לכם, כמו שמגביה, כמו שזה, כי לומדים את זה מתוך התורה. אתם זוכרים את המנורה שאמרתי לכם, המנורה של בית המקדש? בתוך התורה שבכתב מוכבד כל התורה שבעל פה. מי עתיד להוציא אותה? עם ישראל, כי אנחנו קיבלנו את החוכמה הזאת. מי הוציא אותה בינתיים? כל החכמים של כל הדורות הוציאו אותה. תדעו לכם שכל הגמרות שאתם רואים, כל המשנה, זה הכל מבוסס על פסוקים אחדים בתוך התורה. בסך הכל פסוקים, זה פסוקים אחדים, הכל מתוך מה שכתוב בתורה שבכתב. הכל מוחבא בפנים. התפקיד שלנו זה להוציא את זה החוצה. התורה שבכתב זה הגוף של התורה, והנשמה זה התורה שבעל פה. כי אתם מרגישים את זה בברידים, את הנשמה. אתם מרגישים בסיפורים ובסודות ובגימטריה ובראשי תיבות וסופרים. אתם מרגישים את זה. אתם לא יכולים להגיד שאתם לא מרגישות את זה. זה מרגישים. זה הנשמה של התורה. זה מבפנים. והקדוש ברוך הוא נותן לנו הערה, כמו שנתן לאריזה לרדת ולתת הערה, ככה הוא נותן הערה לצדיקים שיבואו ויעשו. רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו, בא ועשה את התיקון הכללי. כל אחד מקבל הערה ומוריד מה שהוא צריך להוריד איתו. כן, וזה התורה שבעל פה. ולכן מפה אנחנו לומדים את זה. תראו, אני חושבת שזה ממש, ואנחנו רואים, והחוכמת העוז לחכם מהשרה שליטים אשר היו בעיר, זה בקהלת, רושם את זה שלמה המלך. מי החוכמה? זה יוסף הצדיק, שהוא ראה שזהו, הגיע הזמן שהוא חייב להתגלות. וכאן כתוב, וייתן את קולו בבכי וישמעו מצרים, והתחיל לבכות. תשאלו אותי, איך לא הכירו אותו האחים? אז באמת לא הכיר אותו, מאחר ולא היה לו, כתוב שראו אותו לפני שהיה לו פעת זקן, לפני שהיה לו זקן, היה בן 17, הוא היה ילד. אבל יתרה על כן, הם לא הסתכלו עליו בצורה בוחנת. למה? כי יש הלכה שאסור להסתכל בצלם רשע, אסור להסתכל. אז הם היו מסתכלים בחטף,
לא הסתכלות עמוקה, הם לא הסתכלו עמוק, והיה צריך יוסף להגיד להם. הוא הסתכל עליהם עמוק וזיהה אותם מיד. בטח, כי הוא יודע שהם צדיקים. הוא יודע, אבל הם לא יודעים, לא הכירו אותו. אבל הוא הכיר אותם. וכתוב ביומר יוסף אל אחיו, כתוב ביומר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. תדעו לכם שברגע שהוא אמר את זה, כתוב ואומר המדרש, הם כולם מתו באותו רגע. מהבהלה הם מתו, לכן מספרים שאדם נגיד היה נהדר ולא מצאו אותו, הרבה זמן לא מצאו אותו, וזה הוא צריך לבוא לאט למשפחה שלו שלא יקבלו שוק. כן. הם פשוט קיבלו שוק, וכתוב פרחה נשמתם. וואו. והקדוש ברוך הוא עשה נס והחיה אותם מחדש, עד כדי כך הם לא האמינו, זה היה יוסף עומד לפניהם. כן. ותארו לכם, וכל החלומות התגשמו, הם קראו לפניו ומשתחוו, הכל מה שהקדוש ברוך הוא אמר ככה באמת היה. משול תמשול, אתם זוכרים, אם משול תמשול שזה אמת. והפירוש של החלומות שהוא פירש. אני רוצה לומר לכם, נבהלו מפניו, אומר על זה המדרש דבר מאוד יפה. הוא אמר להם, תדעו לכם, אומר על זה המדרש, אוי לנו מיום הדין, אם מפני אחיהם הצעיר, הקטן יוסף, עמדו אחים ונבהלו ופרחה נשמתם, מה יהיה איתנו ביום הדין כשאנחנו עומדים לפני ריבונו של עולם והוא שם עומד ושופט אותנו? תחשבו על זה, נשים יקרות. ואז הוא שואל אותנו, מה עשיתם בעולם הזה? קבעת מיתים לתורה, נסעת ונתת בצדק? ישאל אותנו ביושר, ישאל אותנו הקדוש ברוך הוא, גזלתם? הוצאתם לשון הרע? תארו לכם שהוא מאדם, בשר ודם, מאח שלהם הצעיר, ככה פרחה נשמתם. על אחת כמה וכמה ביום הדין. אומר המדרש, על אחת כמה וכמה. בטח שתפרח, אני אשמע שאומר להם שזה אני אחיכם. הוא אומר להם, אני יוסף אחיכם. והוא אומר להם, ואתה אל, ותראו מה הוא אומר להם, לא סתם. אני יוסף אחיכם, והוא אומר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. ושואל המדרש, תגידו, זה המקום שיזכיר להם שמכרו אותו מצרימה? הרי זה כבר מפגש של אוהבים. זה המקום שיגיד להם, מכרתם אותי מצרימה? אז אומר המדרש דבר מאוד יפה על זה. הוא אומר, הוא רצה להגיד להם בעצם, תראו, אתם, אני יוסף אחיכם בדיוק כמו בשעה שמחרת אותי מצרימה, בדיוק בו, זאת אומרת שלא שיניתי את המנהגים שלי, לא השתניתי, נשארתי אותו יוסף, לא למדתי דרכי המצרים, תראו כמה זה השם שלו, לא, הכל נשארתי בדיוק, אדרבה, גם שמע את קדושת העיניים, ובזכותו, אתם זוכרים שראיתי לכם, בזכותו נקרא ים סוף, בזכותו נקרא ים סוף בשבילהם, כי הכותונת פסים זה פס ים. כן. זה הכותונת פסים שלו, בזכות זה ששמר על העיניים בינוס, לכן הים נס. כן. זה אחד כנגד, זה מידה כנגד מידה, זה לא לחינם. לכן בזכות זה הקדוש ברוך הוא פתח את, עשה קריאת ים סוף בשבילהם. והוא אומר לי, כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם. והוא אומר להם, וישלחני אלוקים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולהחיות לכם מפלטה גדולה, ומנחם אותם. כן. אז זה לא אתם, כי ככה נגזר משמיים, בכל מקרה תצריך לרדת. כן. והקדוש ברוך הוא עשה את זה כך, בכדי שיעקב עם הילדים שלו לא ירדו מצרימה בכבלים, כלומר שיהיו אסורים בתור אסירים, עשה את זה בכוונה הקדוש ברוך הוא, שירדו בני חורין למטה למצרים, כך הם ירדו למצרים, כי אחרת היו צריכים לרדת כשהם אסורים. וכל הכסף והזהב שיצאו בני ישראל אחר כך ממצרים, זה הכסף והזהב שיוסף בעצם חסך. כן. למצרים. כלומר שחושבים שאחר כך לקחו את זה וזה לא שייך, זה שייך ועוד איך ליהודים. כי זה הכסף שיוסף אסף בשביל המצרים, זה הכסף שיוסף חסך למצרים, זה הכסף שהוא בעצם עשה למצרים, הוא לקח מיסים, הוא לקח מיסים והוא בעצם דאג לעם המצרי באותו זמן, ומה עם 400 שנות עבדות, איפה הכסף? 210, אבל אני רוצה לומר לכם, אני אספר את זה שנגיע לספר שמות, כי אז אני אסביר לכם למה בדיוק, ואנחנו נותן כל ההסברים, כאילו מי היה צריך להיות עבד למי? אני יודעת, אני יודעת, אני אתן לכם עוד כמה דברים. כתוב שם, ויפול על צווארי בנימין אחי ויבח, ובנימין בכה על צוואריו. נשים יקרות, כתוב ויפול על צווארי בנימין אחיו. והשאלה היא למה נפל על הצוואר, למה, אתם יודעים במדרש ראיתי כתוב, למה לא נפל על הראש? למה לא בכו אחד על הראש של השני? שתה בתי מקדש. זה מאוד, ולמה דווקא צוואר? למה הצוואר? אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות. למה הצוואר? אני רוצה להראות לכם. תראו, ונפלו על צווארי איש על צוואר אחיו. תקשיבו נשים יקרות,
זה מאוד יפה. הם גם אחים כתוב... מאבא ומאמא. אני רוצה לומר לכם למה. קודם כל, יוסף בכה על צווארי בנימין, מאחר והוא בכה על חורבן שתי בתי מקדש, הראשון והשני הוא כבר ראה. והוא בכה על, על בעצם על משכן שילו. בנימין בכה כי ראה שיהיה משכן שילו וגם זה כבר לא יהיה אחר כך, אחרי 800 וכמה שנים. אני רוצה לומר לך, אנשים יקרות, אבל למה דווקא הצוואר? מה עושה הצבא? אני זוכרים שאני פעם אמרתי שהבת שלי אמרה שתהיה בריאה שהגבר הוא הראש אבל האישה היא הצבא, היא מזיזה אותה ימינה ושמאלה קדימה ואחורה. אז אני רוצה לומר לכם, זה התפקיד של הצבא. מה עושה הצבא? הצבא הוא חוט מקשר בין הראש לבין הגוף, נכון? הצבא הוא החוט המקשר, הצבא הוא המקום כמעט הכי גבוה, נכון? איפה נמצאתי, איפה היה בית המקדש? במקום כמעט הכי גבוה, כתוב ככה, כתוב מה הצבא זה נתון בגובהו של אדם, כך בית המקדש נתון בגובהו של עולם. בית המקדש היה כך, בית המקדש נמוך 23 אמה מעין עיתים, עין עיתים זה האזור הכי גבוה שם בירושלים, ובית המקדש היה נמוך ב-23 אמה מעין עיתים, בדיוק כמו הצוואר, שהמקום כמעט הכי גבוה אבל נמוך מהראש. מה עושה הצוואר? הצוואר מחבר בין הראש של המחשבה שאיפה שנמצאת הנשמה, משכן של הנשמה, זה מקום טהור, נשמה לא עושה שגיאות. אז מי שעושה שגיאות זה הנפש שהיא רוצה להידבק הנפש הבהמית, היא רוצה להידבק בעולם הזה, והרוח הרוח שבטרי הפלוס והמינוס, היא מחליטה לזה, איך היא מחליטה? אומר רש"י על זה שהעיניים והלב מסרסים, הם הסרסורים, העיניים והלב, העין רואה והלב חומד, מתחיל לעשות דפיקות, נכון? זה מה שקורה, פרפרים. אז אנחנו רואים שמה שיכול לעשות דגמים זה פה, זה החלק הזה. למה השתחווה שבע פעמים יעקב? בשביל לעשות תיקון לחלקים האלה, כי זה החלקים שאפשר לעשות בהם חטא. לעשות תיקון כנגד הקליפות, זה החלקים, שבע חלקים האלה, שבע ספירות התחתונות, זה החלקים של החטא. כאן לא יכול להיות, כי זה הכל קשור לקדוש ברוך הוא. לכן מה שקורה, שהכל מתחיל מהחלקים האלה. מי מקשר ביניהם? איך מגיע כל החיות? הרי כל הפקודות מגיעות מהמוח. איך הן מגיעות? דרך הצוואר. הוא החוט המקשר. אם תורידו לבן על אדם את הצוואר, זהו, נגמר כל הגוף, אין כלום. מי מקשר בין ריבונו של עולם לעם ישראל ולכל העולם כולו? בית המקדש. מה כתוב על בית המקדש? כמגדל דוד צווארך. נכון? זה בית המקדש. זה הצוואר. לכן בית המקדש משול לצוואר. זה בדיוק החלק המקשר. הוא נמצא בין החלק המקשר. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תשימו לב. כתוב כך, אני צריך לך איך עשה יוסף בפרשת, אנחנו נסתכל מה קרה בפרשת ויש שבמחירה שלו ובפרשת ויגש, אנחנו נראה איך מידה כנגד מידה בכדי לגרום להם שאפשר יהיה להתחפר להם בעולם הזה ולא בעולם הבא לאחים שלו. כתוב שנאו אותו ולא יכלו לדבר עמו בשלום. כתוב בפרשת ויגש, כשראה אותם התנכר להם ולא דיבר, ודיבר עמהם קשות ובזעם. לא מידה כנגד מידה? Okay. תראו שתי פרשות, שמתי לכם במיוחד, רשמתי את זה שלא צריך לחפש בתוך הספר. כתוב, יוסף נשלח לשכם לראות בשלום אחיו, כשראו אותו מרחוק התנכלו לו ושיסו בו הכלבים. כתוב כאן, העליל עליהם שמרגלים שהוא אבון שחייבים מיטה עליו. כמו שהם כבר תכננו איך להרוג אותו, הוא העליל עם עלילה של מרגלים שעליו חייבים מיטה. אחר כך כתוב, השליחו אותו לבור והבורק אין בו מים, רק נחשים ועקרבים. כתוב שם אותם למשמר 3 ימים, נכון? לא רק 3 ימים, תדעו לכם שבזה הוא רוצה גם לחפר להם לשמעון ולוי על 3 ימים שעשו עם שכם. אתם זוכרים 3 ימים שהיו במילה, שעשו לעצמם ברית מילה, ואחר כך, דרך אגב, תדעו לכם שלפני שנתן יוסף לכל לאנשים שבאו לבקש אוכל, לשבור את הרעב שלהם, הוא ציווה על כל אחד למול את עצמו. כן. לפני שהוא עשה, ודרך אגב, זאת הייתה אחת ההוכחות שנתן לאחיו כשבאו לבדוק אם שהוא באמת רוצה לתת להם אחות שהוא יוסף. אז לא רק דיבר בשפת הקודש, אלא גם אמר, סיפר להם את מה שעושה לכל אחד ואחד, את זה שהוא עבר ברית מילה. אנחנו רואים, כתוב, מכרו אותו לעבד, נכון? כתוב, החזיר להם הכסף והמתחתורים כדי שיצטערו ויחשדו בהם בגניבה וציירם בגביע. זה המכירה בעבד, בכדי שיהיה להם את הצער, כתוב. אנחנו רואים, אנחנו רואים שהצער שציירו את אביהם, שהביאו לו קטונת טבולה בדם, ואז הוא קרא את בגדיו, מה אמרת לכם בתחילת הפרשה? שהם קראו את בגדיהם כשהוא רצה לקחת את בנימין. הרי הם קראו את בגדיהם בדיוק כמו שאביהם קרא את בגדיו ברגע ששמע שהוא מת. אנחנו רואים שאחרי 22 שנה שכח זעמם,
הם ראו בעצם שיוסף בעצם אוהב אותם, ושהוא ראה שהם אוהבים אותו, שהם כבר לא כועסים אליו. אין קנאה יותר בלב שלהם. אני ארצה לסיים במשהו שקשור למשיח. יש לי עוד איזה משהו, נהיה לכם זמן, שני דברים אני אסיים. כולם בשווים. אני רוצה לומר לכם, במסכת שבת כתוב דבר מאוד יפה. תדעו לכם, דיברנו על משיח בתחילת השיעור, באמצע השיעור, עכשיו שאמרנו ששני משיחים נלחמים, אי אפשר לוותר על זה. אני רוצה לומר לכם משהו. מספר המדרש דבר מאוד יפה. אומרים, כשהגיע משיח, כשיהיה זמנו של משיח בעזרת השם, במהרה בימינו אמן, אני רוצה לומר לכם, יהיה קטרוג מאוד גדול. יקטרגו עלינו מקדרים מאוד, קטרוג, כי זה הסוף. תמיד יקטרגו עלינו. תדעו לכם שזה הסוף, כשבן אדם, כשמגיע הסוף, אז המלחמה היא הכי קשה. הקטרוג יהיה הכי גדול. ואז שואל המדרש, מי בעצם יגן על בניו של, על בניו של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל? וכתוב במסכת שבת משהו מאוד יפה, אני רוצה להביא לכם. תשימו לב מה כתוב, תראו מה כתוב. במסכת שבת דף פי תת עמוד ב' כתוב כך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לעתיד לבוא, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, בניך חטאו לי, אמר לפניו, ריבונו של עולם, נמחו על קדושת שמך. תראו מה אברהם אמר, שימחו על קדושת שמך. אמר ליעקב, שהוא ידע שיש לו צער, אני מתרגם את קצת, כי זה בארמית, שידע שיש לו צער גידול בנים, הוא אומר לו, בניך חטאו, אמר לפניו, ריבונו של עולם, נמחו על קדושת שמך, תמחה אותם, קדושת השם שלך. אמר לו, הפנה הקדוש ברוך הוא ליצחק, אמר לו, בניך תקשיבו בנות, זה ממש חשוב שתחזיקו איתי, בניך חטאו לי, אמר לפניו, ריבונו של עולם, בניי ולא בניך, מה זה הבנים שלי, לא הבנים שלך, אומר לו יצחק, רגע, בשעה שהקדימו לפניך, נעשה ונשמע, קראת להם בני בחורי, הוא אומר לו, הם אמרו נעשה ונשמע, אמרת בני בחורי, אמרת זה הבנים הבחורים שלי, הוא אומר לו, בני בחורי עכשיו, בניי ולא בניך, הוא אומר לו, עכשיו זה לא הבנים שלך, הוא אומר, ועד כמה חטאו, אומר כבר כמה הם חטאו, תסתכל, תראו איזה יפה זה, איזה סנגוריה על עם ישראל, וכמה חטאו, זה דושיח, אומר כמה, כן, אומר לו, כמה שנותיו, הוא אומר לו, כמה שנותיו של אדם, מה אומר דוד המלך, אם יש שנותיו 70 שנה, הוא אומר לו 70 שנה, הוא אומר ככה, 70 שנה, הוא אומר לו, תראי כמה השנים שלהם, הוא אומר לו, תסתכלו, זה מאוד יפה, תראו איזה חשבון הוא עושה לכם. הוא מחמיל את זה ב-12. תראו, חכי, הוא אומר לו כמה שנים, 70 שנה, לפי דוד המלך, נכון? לפי תהילים אנחנו יודעים שזה 70 שנה. אז הוא אומר לו, כמה שנותם? הוא אומר לו, 70 שנה. הוא אומר לו, אתה יודע מה, 20 שנה הם לא ברי עונשין, 20 שנה בדין שמן לא דן אותם, עד גיל 20, נכון? הוא אומר לו, תריד 20 שנה, הוא אומר, 20 שנה, כמה כבר נשאר לך הקדוש ברוך הוא? מתוכם, זה לא ברי עונשין, לא ברי עונשין. כן, הם עוד ילדים. הם לא נחשבים, רק מגיל 20 בדין של מעלה כבר שופט אותם. נשארו 50 שנה, הוא אומר לו, תראו כמה זה יפה, הוא אומר לו, רק שנייה נמצא את המקום בחזרה, אחר כך הוא אומר לו, רגע, הוא אומר לו אחר כך ככה, 25 שנה זה לילות שהם יושנים, הוא אומר לו, תוריד 25 שנה, אם תבדקו את כל השעות שאנחנו יושנים במשך חיי הדף של אדם, במשך 70 שנה, זה 25 שנה הוא יושן, אז זה שנה, יצחק אבינו, הוא אומר לו, 25 שנה, אז הרכב שבחו כמה נשאר להם? טוב, בואו נעשה. אבל יצחק זה... רגע, אני אגיע לזה. אני אסביר הכל. אז הוא אומר לו, כמה נשאר? 25 שנה, אומר לו. קדוש ברוך הוא, באמת. אחר כך הוא אומר לו, תקשיב, הקדוש ברוך הוא, בוא נחשב כמה זמן הם עומדים בתפילה, אוכלים, נכנסים לשירותים, כל מה שהם עושים, כאילו הדברים האלה שהם צריכים, כמה שנים, הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, זה עוד 12.5 שנים, הוא אומר לו. אז הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, כמה בסך הכל נשאר להם 170 שנים? 12.5, אתה רוצה להגיש אותם? מה נשאר? נשאר רק 12.5 שנים. אז תראו מה הוא אומר לו. הוא אומר לו ככה, הקדוש ברוך הוא כותב ככה, הוא אומר ככה, אם אתה סובל את כולם אותם, אם אתה מוכן לסבול, אתה 12.5 שנים, סך הכל זה 12.5 שנים של חטאים. אז אם אתה סובל את כולם מותם, ואם לאו, הוא אומר לו, פלגה עליי ופלגה עליך. תחלק לחצי, חצי מהחטאים אני אקח על עצמי, וחצי אתה תיקח. תראו כמה זה יפה, זה זכות. ואמרה יפה הלן כאן, ממש יפה. זה אומר שאנחנו לומדים בשיעור. אבל יצחק אבינו דין, דין כזה.
קשה, דין פחד, פחד יצחק אומרים על יצחק. יצחק אבינו אומרים עליו פחד, זה יצחק אמר. והוא נקרא פחד יצחק. פחד יצחק, זה דין. ולעומת זאת תסתכלו, אברהם הוא חסד, אברהם חסד, ויעקב רחמים. איך הם לא הצליחו לשכנע את הקדוש ברוך הוא ואמרו, מחו על שם קדושת השם? איך זה יכול להיות? כי כשיגיע יום הדין ומשיח צדקנו יהיה פה, הקיטוג יהיה כל כך גדול, יהיה מקטרגים? בטח. שהמשיח יהיה למעלה, תדעי לך, אין בריאה נוקפת אצבעה למטה, לא יכריזו עליה למעלה. קודם כל הכל קורה למעלה. עכשיו למה הם מקטרגים? כי ביום שמגיע משיח ושחט ליצר הרע, אין נגמר, כל הקליפות הולכות, הכל הולך, ועם ישראל הופך להיות גוי גדול. נגמר, זה התיקון. אלה שעתידים נמחות מעל פני העולם, הם יקטרגו. היצר הרע, השטן עומד לקטרג, מה פתאום שייתן? הוא לא רוצה שזה יגיע, הוא רוצה לחיות. אין לו חיות יותר, נגמר, אין לו קיום יותר. ושחט ליצר הרע, אנחנו ניתן הסברים לזה עוד בשיעורים הבאים, בלי נדר בעזרת השם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, למה דווקא הדין? כי בתוך הדין יש חסד. כשהיום אנחנו על פי ההלכות של בית הלל ולא בית שמאי. למה? כי הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, בראשית ברא אלוקים, רצה לברוא על פי מידת הדין, אבל ראה שאי אפשר, וחיבר השם אלוקים, חיבר את זה, את החסד לדין, בגלל שראה שהעולם לא יכול להתקיים על פי דין. הוא לא יכול להתקיים. לכן העולם הזה, כל ההלכות הן על פי בית הלל, שמתאר הלכות של חסד ורחמים מקלים. אבל כשיגיע משיח צדקנו וממנו אמן, כל ההלכות יהיו על פי בית שמאי, כי העולם ינהג לפי דין, לא לפי חסד, לפי דין. בתוך הדין באמת יש חסד, בתוך הדין יש את החסד הגמור בתוך הדין. כמו שאמרתי לכם כבר פעם, בתוך המילה אלוקים יש אל, יש את ה... באל זה חסד מאוד גדול, במילה אל עצמו. אז שתבינו שבתוך הדין יש חסד. לכן מי שיכל להתגבר על הקטרוגים זה רק יצחק, שהוא מידת הדין, שהוא יכול לעמוד באמת כנגדם, נגד כל הקטרוגים שהם דינים קשים. מי שיכול לעמוד באמת זה רק יצחק, כי יצחק הוא ממידת הדין. תראו כמה זה יפה, תראו שזה קשור יפה. מאוד יפה, מאוד יפה. וזה אסיים להיום. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בעזרת השם, שבוע הבא פרשת ויחי, יישר כוח שהגעתם, שהגיע משיח בפרשת ויחי, זה מהממת, זה הפרשה האחרונה בספר בראשית, זה הברכות, הכל ביחד. אני רוצה לאחל לכם גאולה פרטית, גאולה גלילית, אמן לכל ישראל, אמן לטובה, שהגיע משיח צדקנו וממנו, אמן, ושיגיע אליהו הנביא במהרה בימינו, אמן. אני רוצה לבקש בעזרת השם, אומרים לעולם מפחד אדם וחברו בדבר הלכה, יחיד ורבים הלכה כרבים. תודה, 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 ת